הנושא שלנו זה שאלות באמונה. אין הכוונה לשאול שאלות באמונה, אלא לדבר על שאלות באמונה, זאת אומרת, על זה ששואלים שאלות באמונה, ועל מה שעונים לזה. אני אתחיל עם סיפור קצר, שהיה לי לפני בערך 15 שנים. המשגיח בישיבה שלמדתי כעס עליי מאיזושהי סיבה, סיבה די מוצדקת, והלכתי להתייעץ עם משגיח בישיבה אחרת, איך מתמודדים עם משגיח כשכועס עליך? אז הוא אמר לי, לך תתייעץ איתו, תראה לו שאתה מקבל ומבקש וכל זה, וזה, הוא אמר לי, מניסיון זה עובד. אז זה מה שעשיתי. הלכתי אליו, למשגיח שאני למדתי, והתחלתי לספר לו שקשה לי עם החברוסה, וקשה לי עם החבר חדר, ועם המגיד שיעור, ומה עושים. טוב, אז הוא ענה לי תשובה של משגיחים, שזה הכל ניסיינס כמובן, ושצריך להאמין, כן, וכולי. אז אני הייתי תמים, וכשהוא אמר לי צריך להאמין, אז אמרתי לו, טוב, אמונה זה דבר לא פשוט. ככה, הבן אדם החביר, ואם אני לא טועה גם השערות שלו עמדו, הוא כמו הפך לאדם אחר. הוא אומר לי פתאום, כתוב בספורים, שאדם שיש לו ערעור כפירה, צריך לדעת שזה בכלל לא מגיע ממנו. זה יצר הרע, זה מגיע ממקום חיצוני, וצריך להתעלם ולא להתייחס. לא התכוונתי לזה, אבל הייתה לי חוויה מרתקת. וכמובן שבאמת נהייתי מקבל גדול והכל הסתדר, למי שדואג. ובמשך שנים הסיפור הזה מלווה אותי עם התחושה שיש איזשהו פחד וחרדה מההתמודדות עם שאלות באמונה. זאת אומרת, לא לכולם יש את הפחד הזה, אני משער שלאנשים שיושבים פה איתנו הערב אין את הפחד הזה. הראיה שהם באו לדבר על פאנל שכותרתו שאלות באמונה. אבל הפחד הזה קיים בקרב ציבור נרחב שמצופה ממנו שיענה על השאלות באמונה. והשאלה שלי מחולקת לשלוש. א', האם הפחד הזה, החרדה הזאת, היא מוצדקת? ב' מה המחירים שלה, ואני רוצה לפרט שני מחירים שיש לפחד הזה. המחיר הראשון זה בוא נאמר ככה, אני לא ניגשתי עוד אף פעם לאותו משגיח לשאול אותו שאלות באמונה. פשוט ידעתי שאני לא אקבל תשובה, ואם היו לי שאלות, אז נשארתי עם השאלות. המחיר השני, במחילה על ההתבטאות, אבל השתכנעתי שיש ליהדות מה לפחד. כנראה שאין תשובות, אם זה כל כך מפחיד. כנראה שהשאלות יותר טובות מהתשובות. אני חושב שזה רושם לא נכון, אבל הוא ככה עשה לי את הרושם. אני חושב שזה שני מחירים עיקריים שיש לפחד הזה. והשאלה השלישית שלי, האם לאור המחירים האלה שווה עדיין להתנהל בצורה הזאת, או שיש מקום לעשות שינוי בגישה ולפתוח את הנושאים של שעות באמונה בצורה קצת פחות מפוחדת. אני אתחיל מהרב לויכטר. או לא? תתחיל איפה שאתה רוצה. טוב. הרב לויכטר רומז לי שאני אתחיל ממנו. אמרת שאני רוצה. הלו. אני רוצה להעיר על ספר שנכתב לפני שנים רבות על אמונה, ספר של רמח"ל דאס טוניס. הספר, יש לו כמה מיני הוצאות, אבל ההוצאה שהייתה מוצלחת בהתחלה
זה ההוצאה של הרב פרידלנדר. עכשיו, הפתיחה של הספר, עוד בהקדמה, הוא שואל מה קשה לך באמונה. תהיינו, אתה לא יכול לפתוח אמונה בלי לשאול. זה לא שייך, אתה לא יכול לפתוח לימוד של אמונה או הבנה של אמונה בלי לשאול שאלות. אבל לפי דעתי, אני רוצה פה לחלוק על האימות של הספר. לפי דעתי, יש שם בעיה בספר, שהספר מודפס, ואז אז יש הכותרת הראשונה שזה הרב פרידלנדר עשה, מותר לחלוק על אנשים פה, אני חושב ודאי, אבל הרב פרידלנדר עשה את הכותרת הראשונה, שפשוט שם כתוב, החובה להבין את המציאות של האודו או משהו כזה, יש כותרת, אני לא קראתי את הכותרות, אבל היה שם כותרת, מעל זה, שהיסוד צריכים קודם להבין מה מציע סו אודום שאול עוברים את כל הבניין, ואני חושב שזה טעות. הספר מתחיל לפני זה. יש קטע לפני זה שכתוב שם זה ודאי. שהקדוש ברוך הוא העמיד אלום על המשפוט ומנהגוי במשפוט יושר ונאמון. אני חושב שזה טעות בהוצאה של הספר. היו צריכים להגיד לימוד אמונה מתחיל עם זה ודאי. נכון, יש לך שאלות, אבל התשובות הן לא תשובות על השאלות. התשובות זה להכניס את הבן אדם לעולם של ודאות. אמונה זה כמו עוגן. אתה לא יכול להעמיק את ההבנה שלך אם אתה לא שואל, אבל אמונה זה תמיד עוגן לשכל. אמונה זה לא מבוסס על תשובות, בשום פנים ואופן. אין בסיס של אמונה שמושתת על זה שיש לי תשובות על השאלות. זה לא הבסיס של אמונה. הבסיס של אמונה זה ודאי. אז השורש של הפחד של אנשים הוא שהם מרגישים שמישהו בא לשאול שאלה, שאותו אחד הוא רוצה לבסס את האמונה שלו על תשובות של שאלות. וזה אינסטינקטיבי אצל אנשים שהם אומרים, לא, זה לא הולך, זה לא ילך לרע. אני לא יכול להתייחס ככה. אבל לאילום יש פה שאלה חינוכית שמגלים לבן אדם שנכון, שאלות יש, אבל התשובות על השאלות מכניסים את הבן אדם לתוך אילום של ודאות. תן לתוך אילום שלו יש תשובות, אלא ודאי זה ככה. אפילו שאני לפעמים לא מבין בדיוק, זה ודאי ככה. זה כמו עוגן. אמונה זה כמו עוגן לשכל. עוגן זה תמיד במקום שנסתר מהעין, זה נמצא בתוך הים עמוק, וזה לא דבר שעומד תחת ויכוח, אלא זה מאוגן שם, אתה לא יכול להזיז את זה. זה המקור של אמונה. והבעיה היא, הבעיה היא ככה, אמונה זהו דבר שמתאים עם השכל. אמונה לא מבוסס על השכל. אני מאמין ב-100% שאמונה מתאימה עם השכל. אם אני נותן תשובה לבן אדם על השאלה שלו, אני לא ביססתי לו את האמונה. אני אפשרתי לו שאמונה מתלבשת נכון על השכל. כי זה הנקודה שלנו, שאמונה אומנם מקורה למעלה, הרבה גבוה מכל משהו אחר, כמו עוגן, הרבה יותר עמוק, אבל הדבר הזה מתאים בבן אדם. וחלק מהבן אדם זה השכל שלו, זה גם חלק ממני. ומילא, אותה אמונה מתאימה גם עם השכל, אף על פי שזה דבר שהוא למעלה מהשכל, גבוה מזה, אבל זה מתאים, זה מתאים, זה עוגן שמתאים עם השכל. אז הפונקציה של השכל בתוך האמונה הוא לאפשר להתאים את הדבר עם העבר הזה שנקרא מוח. אני מתאים את זה, אבל אני לא מבסס את זה שם. זה לא מבוסס שם, אלא זה ודאות. בשבילי אישית, אם מותר לי להגיד, הדבר הזה גופה, זה אחד מהראיות בשבילי אישית, אחד מהראיות החזקות של תורה מן השמיים. כי אמונה זהו דבר שהוא עובר את השכל. אבל אם אני רוצה להציג דבר שעובר את השכל, אז אני בתור בן אדם הייתי צריך להציג דבר שסותר את השכל.
זה מה שכל הגויים מחפשים. הם מחפשים אמונה. הגויים, אנחנו צריכים פעם ללמוד מהגויים גם כן משהו. הם מאשימים אותנו שהדת שלנו הוא שכלית. זה הם מאשימים. אומרים, זה לא עמק של אמונה. אמונה זה משהו, משהו כזה. דהיינו, זה דבר, טרטוליאן הוא היה אחד מהמייסדים שם. מה? קוגיטו קוויה אבסורדום אסט. בואו נלמד אותם קצת לטינית, כן? אז פעם המשגיח אמר לי משהו ביוונית. לא, המשגיח אמר לי פעם משהו ביוונית. אז אני יוונית לא מבין. אז הוא מסתכל עליי, הוא אומר, מה, גם זה אתה לא יודע. אז אני אומר לכם אותו דבר. קוגיטו קוויה אבסורדום אסט. ואתה מסתכל עליי ככה ואומר, גם זה אתה לא יודע? אוקיי, זה היה משגיח אליי. אז מילא, אני מאמין, טרטוליאן אמר את זה, אני מאמין בגלל שזה אבסורד. דהיינו, הוא רצה להביע בזה שאמונה מושרש מעבר לשכל. אצלנו אמונה ודאי מושרש מעבר לשכל, כי זה עוגן. אבל החידוש הוא שהדבר מעבר לשכל הוא לא סותר את השכל אף פעם. זה אף פעם לא אבסורדי. רק אתה לא מבין את זה עד הסוף. זה ראיה בשבילי שהדבר הזה בא מן השמיים. כי איך אפשר להנחית על בן אדם דבר שהוא לא מבין עד הסוף, אבל זה לא סותר את השכל שלו. זה צריך לעבור ממקור שהוא עובר את השכל של הבן אדם. אז מילא, בלוילום לשכל יש פה פונקציה גדולה מאוד, אבל באמונה יש משהו עדין בפנים שהוא עוגן, שהוא ודאי, זה ודאי, ודאוס, ומזה מפחדים. אז כאן יש מקום גדול להביע תירוצים, אבל צריכים מאוד להיזהר שנותנים תירוצים על שאלות באמונה, שלא נותנים את זה עם הגוון, אני נתתי לך תירוץ ועכשיו אתה מוכרח להאמין בגלל התירוץ. כי כל התירוצים רק מאפשרים, פותחים את האפשרות להגיע לאותו עומק של אמונה. ככה הדעה שלי. בסדר? זה בכלליות. יש משהו לא פייר לדבר אחרי הרב לויכטר, אבל בסדר, אני אשתדל להתמודד עם זה. קודם כל, אני ארשה לעצמי לדבר בשפה יותר פשוטה. אני... מה שהרב לויכטר קורא המשגיח, זה הרב וולבה, יצא לי לשוחח כמה פעמים בודדות, והרבה הרבה קראתי בספריו, אבל לא זכיתי להיות תלמידו, ואני צריך הרבה מאוד מגיע לנושא מתוך המציאות של אנשים שלי עצמי ושל אנשים שפגשתי. אני אתחיל לפי הסדר, קודם כל, למה זה מפחיד? זה מפחיד ברומה הכי פשוטה. האמונה לכל אדם שמאמין, האמונה היא דבר הכי יקר שיש. החיים שלו תלויים בזה. אנשים מאמינים, כמונו, משקיעים את כל החיים שלהם באמונה. ולהגיד שעם כל השאלה אני אוכל להתמודד בקלות, אני לא יכול להבטיח. ודאי לפני ששמעתי את השאלות. אני נמצא בעסק הזה של לפגוש אנשים שהם מתחבטים בשאלות של אמונה כבר, אני חושב, 17 שנה בערך. וכל תקופה מגיעים אנשים עם שאלות חדשות שפעם לא חשבתי עליהן. עכשיו, אנשים רבים מאוד הגיעו להחלטות כאלה ואחרות, וזו עובדה, הזכירו את זה היום, הרב ענבל הזכיר את זה. יש גם אנשים שהתמודדו עם המציאות של אמונה והגיעו למסקנות אחרות. לכן הפחד הוא מאוד לגיטימי, מאוד נורמלי. את האמת לספר, אני, שמתוקף המציאות, קרה לי הרבה לעסוק בזה, זה הרבה מאוד פעמים, מאוד מפחיד. קראו לי כמה וכמה פעמים שהתעוררתי באמצע הלילה, אם זה היה קרה. היה לי שיחה עם בחור, אני יודע מה יצא מזה, אני יש לי אחריות כלפי אנשים וכו', זה מפחיד. אני לא חושב שאבא שלי ככה קיבלתי, שיהיה בריא. אבא שלי אומר, אם משהו מפחיד, אז תגיד שמה ישראל. זאת אומרת, אי אפשר, אבא שלי טוען שיש מקום אחד בעולם שאין מה לפחד בו, זה בית הקברות. כל עוד אתה חי, יש פחד, והפחד הוא לא סיבה מוצדקת להימנע. כך שאני מאוד מזדהה עם אנשים שמפחדים, ואני גם מפחד, אבל אני חושב שכמו שאתה תיארת, לתאר את הדברים בצורה כזאת,
להעמיד את הדברים בצורה כזאת, אתה בעצם סוגר לאנשים את הפה, סוגר את האפשרות של שיח, ואתה לא מאפשר לאנשים לפתח את האמונה שלהם. עכשיו, הרב לכטר דיבר על זה שהאמונה היא למעלה, מעבר לאדם. אני מסכים לחלוטין, אם צריך את ההסכמה שלי, שאין מהלך כזה שבן אדם, או לפחות זה לא המהלך הרגיל, שבן אדם ליבן סוגיות והגיע למסקנה מסוימת וכו'. היה אדם שטען את הטענה הזאת, הרב אורי זוהר, כתב ספר שמתאר, פעם קראו לזה הוא בחרת בחיים, אחר כך זה יצא מדורה אחרת, לא נתנו צ'אנס, ושם הוא מתאר שהוא ישב אצל מורי ורבי זיכרונו לברכה, הרב זילברמן, כמה שנים, אני שמעתי את התיאור גם ממנו וגם הרב זילברמן, וככה הוכיחו לו לאט לאט, וזה רק ההוכחות פעלו. ושנים היה לי קשה מאוד להתווכח עם זה, כי אני לא מאמין לדבר הזה. אני לא מאמין, לא בגלל העקרונות המופשטים של אמונה. אני מכיר את הטבע האנושי, אני לא חושב שאדם בנוי לאמץ אמונה מכוח הוכחות לבדן. זה פשוט לא מתאים להיכרות שלי עם נפש האדם. אבל עומד מולי בן אדם שאני מכיר אותו, והוא אמר לי במפורש שככה זה היה. אבל יום אחד הרב זילברמן נפטר, והייתה לוויה, ואורי זוהר הספיד אותו. ולמרות שהייתי מאוד מאוד כאוב אז, לא יכלתי שלא לשמוח ממשפט אחד שהוא אמר. הוא אמר שם ככה, שאלנו אותך שאלות וענית לנו תשובות, אבל התשובה האמיתית היית אתה. במילים אחרות, האדם שטען בכל במה האפשרית שההוכחות הביאו אותו לאמונה, הוא מודה שמה שהביא אותו באמת לאמונה היה המפגש עם אדם גדול שרואים אצלו את, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. אני לא אומר שזה הדרך היחידה, דיברנו קודם בצהריים, אפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא בעוד דרכים, אפשר לחוות עוד חוויות וכו'. בני אדם הם לא יצורים שבנויים על הוכחות. אבל זה לא סותר שבן אדם ברגעים מסוימים בחיים שלו מתחבט בשאלה אם להיות אדם מאמין או לא. זה קורה לאנשים רבים מאוד, אולי אפילו ליותר מרבים מאוד, אם יש כזה ביטוי. וכשאדם נמצא במקום הזה, אז העיסוק בשאלות הוא חלק מהתמונה. לא מפני שגם אם ננסח איזשהו ניסוח על המהות של האמונה, כשאני מתחבט האם לקבל את הוודאות הזו, אז עומדים בפניי הרבה מאוד שיקולים, הרבה מאוד הרגשות, הרבה מאוד טענות. ואז מגיע בן אדם ואומר, כמו שממשיך הספר בדאס פונס, יש לו שאלה, הוא ראה כך, הוא ראה כך, וקשה מאוד להגיד לו, קשה מאוד, לא נראה לי שזה עונה על, על הצורך הפנימי שלו, על המקום שבו הוא נמצא. אין מקום לשאלות האלה. או לדחות את השאלות האלה. להגיד שהשאלות האלה לא מגיעות ממנו. קודם כל, גם אם תמצא לו אמר, זה מגיע מהיצר הרע נטו, זה דבר שאני מפקפק בו, אבל גם אם נגיד שזה כך, עדיין בתודעה שלו הוא שואל שאלה, והשאלה מציקה לו באמת, ובאמת זה מפריע לו. עכשיו, אני גם, הנושא קצת רחב וגדול, אבל אני רוצה בכמה משפטים לומר, אני גם לא חושב שהנכון הוא להגיד לו, תשמע, בוא תגיד את כל השאלות שלך ואני אענה עליהן. לא לכל השאלות יש לי תשובה? לא לכל השאלות יש לי תשובה? במקרים רבים אני אומר, תשמע, יש פה דבר שהוא דחוק, יש פה דבר שאני לא יודע עליו תשובה, עדיין אני מספיק יודע לספר לך למה אני בוחר להאמין, יכול להיות שזה גם יהיה שיקול בשבילך, אבל אי אפשר לברוח מזה שהוודאות הזו היא סוג של בחירה שהיא פרי של הסתכלות על התורה, הסתכלות על המציאות, הסתכלות על החיים, הסיפור ההיסטורי הפרטי שלי, מה שאני עברתי בילדותי וכולי הביא אותי לזה, זה לא, אין פה משהו שהוא, שלום וברכה, אין כאן משהו שהוא, שנולדתי, גם אני שנולדתי בבית של אמונה שלמה, לא חושב שמצאתי את האמונה פשוטה לחלוטין בכל יום מימי חיי. אז אי לכך, ולכן אני אומר, הדיון בשאלות צריך להיות דיון פתוח, להכיר בעובדה שזה מפחיד, להכיר בעובדה שיש לנו תשובות לחלק מהשאלות, ובחלק מהמקרים להגיד, תשמע, פה גם אני וגם אתה צריכים ביחד לחשוב על תשובה. אולי פעם, אולי אתה תענה לי. אני קצת הסתבכתי, בגלל שהתגובה שיש לי לדברים של הרב פייבלזון, והתגובה שיש לדברים של הרב לכטר, היא תגובה הפוכה לגמרי. זאת אומרת, אני אסביר מה אני מתכוון. בעצם לפי מה שהרב פייבלזון אמר, אז הדבר הנכון שהיה צריך אותו משגיח לעשות זה, אם באמת היה לי שאלות באמונה, באותו מקרה לא היה לי, אבל אם באמת היו לי שאלות באמונה, היה צריך לשבת איתי ולהתגבר על הפחד, או לפחות לצד הפחד, לפתוח באמת את הנושאים ולענות.
אבל אם הבנתי נכון את הרב לויכטר, אז בעצם הוא עשה דבר מוצדק. כי אם הוא היה עונה לי תשובה, אם הוא היה עונה לי תשובה, אז בעצם היה מבסס את האמונה שלי על תשובות לשאלות. ולא על אותה ודאות מוקדמת. אז אני כאילו קצת... אני לא יודע אם הוא נהג נכון או לא. אני חושב שהם שנינו. נקודה נוספת שאני רוצה להבין זה כשהרב לויכטר אמר שלאמונה יש איזשהו עוגן שהוא קודם לשאלות והתשובות. הבעיה היא שאדם שיש לו שאלות והם לא איזשהו שאלה פילוסופית שהוא קרא באיזה ספר ומעניין אותו ככה למצוא תשובה, אלא אדם שמתחבט באמת בשאלה וזה מציק לו ומפריע לו, הוא מרגיש שהוא איבד את העוגן הזה. זאת אומרת, בשביל להחזיר את העוגן הוא בעצם חייב תשובה. אז לא נענה לו תשובה כדי שלא יסתמך על התשובה, או מה קורה פה? לא, אני חושב שאמרתי את זה. אני רוצה לחזור. התשובות שיש צריכים את התשובות, אבל זה כדי לפתוח את הבן אדם שיכול להיות מעוגן. זה לא מבוסס על תשובות. זה לא מבוסס על זה. זה פותח, זה כמו שאיך הסתימת מאיים, אם יש לך סתימת מאיים אתה פותח את זה, אבל זה לא, זה פשוט מאפשר לזה ולצאת, אבל זה לא יותר, אלא פשוט זה מאפשר. זאת אומרת שכן היה צריך לענות. ודאי, ודאי, אם אתה לא הבנת, אז אני מותר להניח שהמנחה לא הבין, אז כולם לא הבינו. לא, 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 אין תירוץ כזה. כולם לא, אז אני חוזר עוד פעם על הדברים מההתחלה, לא. לא, אבל אני רוצה להגיד, ההרגשה, ופה אי אפשר לסמוך על עדות עצמי, כי ההרגשה של אמונה היא תמיד למפרע. לא אוכל דברים. ההרגשה על אמונה זה תמיד למפרע. בן אדם שמגיע לאמונה, הוא אף פעם לא מגיע לאמונה שמכאן ולהבו אני מאמין. אבל לגיטימי, עד התשובה לא הייתי מאמין. אין דבר כזה. דבר שמגיע, פה יש שוני בין כל החוכמות. אתה רוצה להבין תיאוריה של איינשטיין. אז אתה צריך לדעת טנזור אלגברה, אתה צריך לדעת ריקי קלקול, אתה צריך לדעת כל מיני דברים מתמטיים. אז אחרי שאתה מבין את זה, אתה צריך אחר כך להבין איך שהוא עושה את זה עם הזמן והמקום, כן? אתה צריך לדעת הרבה מאוד פיזיקה. אז אתה יכול להצביע על נקודה, מפה והלאה הבנתי את התיאוריה של איינשטיין. עד פה לא הבנתי, אבל מפה והלאה הבנתי, אבל לא הבנתי את זה שתמיד בעצם הייתי מבין, רק שזה התקלה לי רק עכשיו. אבל באמונה זה אף פעם לא ככה. באמונה, גם אצל הרב אורי זוהר, שהוא הגיע לאמון עם כל התשובות שלו, הוא הגיע למקום שבאמת אני שייך מלידה לאותו עניין. הוא לא אמר מכאן והלאה אני שייך, הוא התגייר. במה זה מתבטא? הוא עד עכשיו לא האמין ומעכשיו הוא התחיל להאמין. לא, אבל הוא האמין למפרע. מה זאת אומרת האמין למפרע? זה תמיד ככה. אתמול הוא לא האמין. אני הגעתי הביתה. האמון, מי שמגיע מכוח... הגענו לסוגיה שמכאן ולאבו הוא נופע. לא, בן אדם שמגיע לאמונה, זה כמו שמי שמרגיש שאני הגעתי הביתה, זה הבית שלי. זה הרגשה של המפריע. הרב לויכטר, הרב לויכטר, אני אנסה להציע משפט שיפרש קצת את הדבר הזה, שנראה לי שנשמע מוזר לציבור. לא, לא כל כך חריף כמו שאתם אומרים, אבל האדם שמגיע לאמונה מזהה שמה שהוא הגיע אליו היה בו באיזשהו מובן אחר תמון בשורש. לא, ככה זה יותר קל... יותר... הוא מרגיש שזה לא איזשהו דבר מבחוץ שהגיע אליו. אני אדם מזהה שיש איזשהו נקודה פנימית, ודרך אגב, זה מופיע בתיאורים, הרב לויכטר, אני מעין שזה מופיע בתיאורים של הרבה מאוד אנשים שמספרים שהם הגיעו לאמונה. המשפט הזה מופיע בהרבה מאוד תיאורים של אנשים שהגיעו לאמונה, שהם מזהים המשפט הזה, אני שמעתי מהרב וולבה, שהוא אמר את זה על רקע זה, שבמתן תורה הם הגיעו למים את הר סיני, והבורא עולם כבר היה שם. והם עדיין לא, אבל הגיעו וזה כבר היה שם.
דהיינו זה היה כמו גילוי שהוא כבר היה. זה לא גילוי מכאן והלאה הוא נמצא, אלא הוא כבר היה. כי הוא אמר כך אמונה בנויה. אתה מגיע, ואתה מבין זה אינטים לך כבר, מזמן. כן? כך הוא אמר. אני אגיד דוגמה, זה כמו האהבה של אבא לבן. אתה אומר, רגע, אני אוהב את הבן שלי, למה אני אוהב אותו? אחרי שהוא מגיע למסקנות, הוא לא חידש את זה. זה יותר מאשר נקודה סתם של תמונה, זה בעצם הוא חוזר לטבעי. יש טבעי, טבעי זה שבן אדם אוהב את בנו, אוהב את אביו, יש טבעי, עכשיו אדם טועה על זה, מאבד את זה, שנה שנתיים. מאבד, בעין. למשל, אז בעצם אין פה כל כך מחלוקת. כישלון. יש, יש. אם ככה, אני חושב שבעצם בדבר אחד יש הסכמה בין הרב לוכטר לרב פייבלזון שאם לבחור יש שאלות באמונה אז הוא צריך לקבל על זה תשובה, נכון? לא? לא בדווקא. הוא צריך להיות אפשרי לדון על השאלה ולבחון את המשמעות של השאלה. יכול לגיטימי לחלוטין, וחייב להיות לגיטימי, שהנשאל יגיד לו, אין לי את זה תשובה. אני אתקן, צריך שתהיה מוכנות לענות לו. לדון בזה. לדון בזה. מה קורה כשהוא מגיע וזה שעומד מולי, ומישהו לא מאמין? מה זאת אומרת? שהוא לא מאמין. מי שאמור לענות את התשובה? כן. אל תשאל אותו. לא, זה שמולי. נשאל לו, יש השואל, שהוא לא מאמין. אנחנו לא מדברים על אנשים. לא, אני רוצה ללכת בעצם לשלב הבא. כי אם יש הסכמה שצריך לענות תשובה, כן, למי שיש לו שאלות, אז נשאלת השאלה, אני צוחק קצת, נשאלת השאלה, זה קצת אבסורדי, למה לא לדבר על הדברים האלו מראש ופשוט ללמד אמונה? זאת אומרת, הרי זה ברור שיש כאלו שיש להם שאלות והם לא ניגשים לשאול כי הם מפחדים מה שיחשבו עליהם או שהשאלות לא מספיק מבוררות אצלם, הדברים מעורפלים לפעמים. אני כמה שנים לפני הסיפור שסיפרתי קודם, אז היה לי תקרית עם משגיח אחר בישיבה אחרת, עכשיו אתם לא תזהו. זה היה משגיח מפורסם מאוד, חשוב מאוד, שאני באתי ושאלתי אותו שאלה בנוסח כזה. אמרתי לו ככה, הרב מוסר שיחות מאוד מאוד יפות וטובות ומועילות, ואגב, בסוגריים זה באמת היה ככה. ואמרתי לו, אבל יש משהו שמפריע לי. השיחה של הרב מבוססת בעצם על נניח קטע ברמב״ם, כן? יש קטע ברמב״ם ומדברים עליו ומרחיבים וכו'. או לצורך העניין הרמב״ן המפורסם בסוף הר שזבוי. כן? יש כל משגיח תופס לו את הקטעים המפורסמים או הלא מפורסמים והוא בונה עליהם שיחות. אבל הרי מי שקצת יודע, יודע שכמעט בכל תחום באמונה, כמעט בכל נושא, יש מחלוקות גדולות. יש דיונים. הספרות של האמונה, של הראשונים אני מדבר, בלי להתקדם עד הורינו. יש שם נושאים, אם זה עולם הבא, אם זה השגחה, אם זה טעמי מצוות. הרבה הרבה נושאים ששייכים לתחום הזה של אמונה, שיש בהם דעות שונות שכולם מרבותינו וכו'. ובעצם שאלתי אותו, אז במקום לתפוס עמדה של מישהו אחד, ולבסס על זה, בעצם הבחורים יוצאים עם דעה אחת. למה לא נשב, נפתח את הנושא, נלמד את הדעות השונות, וכמו שלומדים סוגיה, לא שמעתי מעולם שלומדים בואי בסרה, רק עם רמב"ן. יש עוד דעות, לומדים את הסוגיה, וכל אחד יוצא עם איזושהי מסקנה. הוא שמע את השאלה? לא? לא, לא אמרתי שהוא... אבל כשאתה לומד סוגיה, אתה לומד את זה עם מרחב שלם, לא? יכול להיות שהוא בשיעור לא, אבל פה אין משהו חוץ מהשיחה שהמשגיע. נו, הערה יפה. אני אמסור לו את זה. והוא הודע לי בעצם בשאלה הזאת, רק שהוא ענה לי תשובה כזאת. הוא אומר לי, תשמע, הרב בלוך, תשמע את התשובה.
הוא אומר לי, לא ראינו שבמקומות שעושים כמו שאתה מציע, יצאו יותר ירי שמיים. זאת הייתה התשובה שלו, ואני כמה שנים הסתובבתי עם השאלה, האם הוא צודק, האם הוא לא צודק, ובעצם זה מתחבר למה שאני שואל. אם אתם תומכים בזה שצריך לענות תשובות לאדם שיש לו שאלות, בוא נפתח את הנושאים, בוא נלמד אותם בצורה מסודרת, כן? יש חומר, ויהיה לנו הרבה רווחים, לא? ניתן לרב רוזנבלום. שלום, ערב טוב, וסליחה על האיחור מכולם. האמת שהשאלה לא כל כך ממוקדת, כי אתה שואל באופן כללי על שאלות באמונה, שזה יכול להיות אינספור סוגים שונים של שאלות מתחומים שונים. ברור שלא כל מה שנכנס תחת הקטגוריה של שאלות באמונה, גם אתה כנראה לא מעוניין ומבקש שילמדו את זה בישיבות בצורה עיונית, כמו שלומדים סוגיה בבסרה. יכול להיות אדם מוטרד משאלה באמונה, כי הוא שמע שיש איזה ממצא ארכיאולוגי בעייתי שלא מסתדר עם פרשס נויח וכדומה, אתה לא מצפה שילמדו את זה בעיון. אז צריך להגדיר באיזה תחום של שאלות אמונה אתה מצפה שילמדו בישיבות. מה? עכשיו, לגבי המחלוקות, הדוגמה שהבאת מהשאלה ששאלת את המשגיח, מחלוקות הראשונים, בעיקרי אמונה, באופן כללי אפשר לומר, שהם במידת מיקוד כזו בסוגיות, שהם לא באמת נוגעות למעשה לרוב בני האדם שבאים לבנות את העולם האמוני שלהם. ואם מדברים על שיטות שונות בהשגוחת, כן? מה שחשוב לכולם, כן? ודאי להמון העם, כן? לכולם, זה לדעת שהעולם מונהג בהשגחה, שיש שכר למקיימי מצוות ועונש לעוברי עבירות. מה זה אומר? וזה... צריך להגיד לכל אדם משהו, זה לא יכול להגיד שהעולם מונהג. לא צריך, ודאי. די בזה כדי לכונן מחויבות לקיום תורה ומצוות, כן? העיקר הזה... זה כל המטרה. לכונן מחויבות לתורה ומצוות. למה? זה מה שאנחנו עושים. הוא שאל שיש פה משהו חשוב יותר. כמה בני תורה מגלים עניין בלימוד מעמיק של הסוגיות האלו? במחלקות ראשונים... אה? אין מי שגילה את הסגירה ברמב"ן, כתב השבוי לתפילת בראשית ולא נשאר בתוך הסוגיה. טוב. השאלה יכולה להיות עקרונית יותר, למה בכלל עוסקים פחות בענייני אמונה ואולי מחשבה בכלל מאשר בסוגיות אנושים נזיקים? זאת שאלה שלא צריכה לגעת דווקא בעיקרי אמונה. אני לא חושב שהשאלה מה בדיוק הגבולות בנס לטבע, או איך בדיוק באה לידי ביטוי ההשגחה של השם בעולם, אני לא חושב שהיא משליחה באופן מעשי. לא, אבל הרב רוזנבלום, אני אסביר לך מה אני מתכוון. אני חושב שכשלומדים את הנושאים האלו, כן, אז הרבה מצוקות ובעיות שקיימות להרבה אנשים, הן מתבררות תוך כדי. זה לא שבאמת אם אני אלמד את הסוגיה הזאת, או, מצאתי את שיטת הרלב"ג וזה סידר לי את הנושא. זה לא עובד ככה, כן? הנושא הוא שהרבה בעיות נוצרות, כי אנשים אין להם באמת את הידע ואת הרוחב דעת בנושאים האלו. זה מה שאני מתכוון. האם גם בזה אתה חולק עליי? ברור שמי שמלמד את הנושאים האלו צריך שתהיה לו ידיעה רחבה בהם, שלא ילמד אותם בלי ידיעה רחבה. זה דבר אחד. דבר שני, זה מעניין לבדוק עד כמה העיסוק בסוגיות אמונה, כן, עיסוק עיוני בשיטות הראשונים, עד כמה הוא באמת מעניין את המונם. גם היום כשהשיחות, כן, לא פותחות את הדברים לעומק, אנחנו יודעים מה מספר התלמידים שמוצאים בהם חפץ, כן? אז האם כאשר זה יהיה יותר בעיון, ימצאו... היי, בגלל זה. ימצאו יותר, אני מסופק מאוד.
המון העם זה אנחנו, זה אני, זה אני. עובדה, רוב העולם. כן. לא, לא, אין פה הלכה. לא, לא, שנייה. תרשה לי להגיד, אני חושב שאנשים, זאת אומרת, רבותינו שלימדו לו תורה בבתי המדרש שלנו, מתחלקים לשתי חלקים. היו מרבותינו שלימדו אמונה בצורה רחבה, אם הזכרנו את הרב וולבה, הרב וולבה לימד אמונה בצורה רחבה, אני לא יודע, אפשר לדון, הייתה לו נטייה כמו להרבה מאוד חכמים לפשר בין המחלקות ולעשות מהם התאמה. זה כבר פיקוח פרשני, אתה יכול להתווכח איתו, אבל הרב וולבה בכנות ובגילוי לב, במעט השיחות שהיו לי איתו, שאלתי אותו שאלות, הוא היה רגיל לבוא לצפת לבין הזמנים ולבקר אצלנו בבית, ישבתי ודיברתי איתו שיחות, והוא ענה על שאלות בפשטות והרחיב, וגם השיחות שלו, הספרים שלו, הדברים שהוא עוסק בסוגיות ומסביר אותם. ויכוחים פרשניים זה כבר דיון אחר. עכשיו, אני לא מסכים עם ההגדרה שהמטרה של לימוד אמונה או לימוד יהדות היא רק בשביל לכונן אורח חיים של שמירת תורה ומצוות. בשום אופן לא. מבחינתי שמירת תורה ומצוות זה אמצעי כדי לכונן אמונה. וכונן תפיסת דעת אמיתית ועמוקה, וזה ממש מצחיק שכדי לכונן, אני גם... יש מצווה להאמין, אתה אומר. לא, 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 מצווה להאמין היא לא רלוונטית לדיון. החיים, מה אני ארוויח? אם אכן. לא, הנושא הוא לא הפעולות, הקדוש ברוך הוא, ככה כתוב בגמרא, וזה מפורש בפסוקים, כי כל לבבות דורש השם, נתנה בני לבך לי, וסוגיה ארוכה היא רחמונה לי בבוי. לא, אני לא מסכים לך. לא, הנושא הוא לא רק לאדם מאמין באותו רמה. תפיסת הדעת שלו, הוא דיבר איתך למשל לסוגיה. סוגיה, האם נכון הדבר שיהודים הסתובבו עם ידיעה רחבה מאוד בהלכות בוירר לצורך העניין, או בהלכות גיטו ויוטו בוירים כאחד, ולא ידעו שום משנה סדורה בסוגיה של ביטחון והשתדלס, והשתמשו עם ביטחון, כשצריך להשתמש עם השתדלס, יפטרו את עצמם מתפקידים וטענות של ביטחון. עשרות דורות של לומדי תורה מכחישים אותך, עשרות דורות של לומדי תורה. אני לא מסכים איתך, לא עשרות דורות של לומדי תורה. כמה מרבותינו עסקו בסוגיות של השגחה? כמעט כל רבותינו המפורסמים, שתגיד את שמם מתוך ארון הספרים, להוציא בודדים ממש, עסקו בהלכות, מה שנקרא הלכות דיויס, באופן רחב מאוד. אף אחד לא יכול לצייר את הרמב"ן מתוך דינא דגרמי לבד בלי הרמב"ן על התורה, אף אחד לא יכול לצייר את הרמב"ם בלי מוהר"ן לבוכים, או לצייר את ה... גם בדורות האחרונים, עד הדורות האחרונים, השלב שבו זה משתנה, גם רוב מוחלט של הראשונים לא עסקו בענייני אמונה. לא מסכים איתך. גם רוב מוחלט של הראשונים. לא, הם עסקו עם זה בכלים ובצורות השונות. לא בצורות השונות. לא נכון. הרמב"ן לא עסק בענייני אמונה, רשב"א, ריטב"א, הרמב"ן, רשב"א, ריטב"א, רן לא עסקו בענייני אמונה, הראש לא, אבל הטורים כן. הרשב"א יש לו בתשובס הרשב"א, פחות או יותר, כמעט 50% מתשובות הרשב"א הם באגודה. באגודה... בוא נתמקד, רגע. בוא נתמקד. אני לא מסכים, אני ממש לא מסכים. העובדה היא שבדורות האחרונים, אני אשתמש בפרפרזה של משפט שאמר מישהו אחר, לא יפה עשו הדורות האחרונים שעזבו את לימוד המקרא. מרשו החידוש של הגודס. אני יודע, אני משתמש בפרפרזה של משפט שחזוני שאמר, לא יפה עשו הדורות האחרונים. עכשיו למה הם עשו את זה? אני יודע למה. הסיבה היא מאוד פשוטה, עמד לפניהם, הם עמדו בסיטואציה היסטורית שבו המציאות הייתה מסוכנת. המציאות הייתה שרוב רובם באחוזים גבוהים מאוד של בני הנוער, הלכו לאיבוד, והם פעלו, ואני לא חושב שזה נכון לעמוד בעמדה שאנחנו יושבים פה היום, אחרי שהמצב השתנה תכלית שינוי, ולבוא להגיד ביקורת לאנשים שפעלו במצב חירום של ניתוח שדה. הם קיבלו החלטות, ההחלטות האלה, עד כמה אפשר להחליט אחרת או לא, אין לי יכולת לשפוט. ההחלטות, הצורה שפעלו, הם פעלו מתוך תחושת מצוקה, מספר אחד, מצוקה אחרת. מי? רב חיים וולוז'נר ואחסם סופר במקום שלו. לא אמרתי. לא, גם מפסיק וגם נגמר בהרבה מאוד מובנים. גם קודם לכן, אני לא חושב שזה לא עסקו. זה נכון שהעיסוק באמונה מתאפיין בזה שהוא משתנה מדור לדור, לפי הטעם של הדור. לא הרי העיסוק באמונה של אחסם סופר, כי הרי עיסוק שהוא עיסוק רחב מאוד מאוד מאוד, והוא לא לטעמנו כל כך, כי אנחנו שייכים לבספד לשחרר, כי העיסוק באמונה של רב חיים וולוז'נר. טוב, אני שכחתי כבר מה שאלתי, אולי רב לכטר זוכר. אני רוצה,
בעצם אני רוצה לא לנקוט עמדה לפה או לשם, אני רוצה פשוט להסביר מה שאני הבנתי מהשאלה של המנחה. אני חושב, לפי מה שפגשתי, ופגשתי כמה כאלו, לפי מה שפגשתי גם אברכים, גם בהורים, יש היום מצוקה בנוגע לאמונה. יש מצוקה. הדבר הזה קיים בשטח. הדבר הזה קיים, זה תופעה אישית. זה לא תופעה של רלבג, או אם הולכים עם רמב"ן, או הולכים עם רמב"ם, או דברים כזה, לא. אלא יש פה מצוקה. בשבילי, מה שמפריע לי, כל זמן שזה כמו הרב רוזנבלום, שאנשים הם טוב להם ותמים להם עם האמונה שלהם, אני לא צריך לפתוח שום ראש, זה בסדר, כפי מה שהחסידייביץ אומר, נושים וקטנים עומדים בניסויים של אמונה, מצוין, אין לי שום עניין, אני אסביר אם אתה רוצה להסביר אחרי זה. אבל לי יש בעיה שהאמונה היום אצל הרבה בחורים ואברכים, יש שם חורים, יש חורים שם. הרב אייבזון אמר דבר אחד של אמונה בתוכן, בתוכן והשתדלס ודברים כאלו. זה סוגיה שזורקים מילים בלי להבין בצורה מדהימה, ואחר כך מנהלים בית בצורה מסוימת ומשכנים את האישה על דברים שלא קיימים ולא לא דובים ולא יער ושום דבר לא, אבל הכל בשם בתוכן ובשם כל מיני דברים כאלו שזה לא... זה הסוגיות של אמונה היום הרבה מאוד במצוקה. עכשיו, השאלה של המנחה היה, בוא נפתור את המצוקה בזה שפותחים את הסוגיה כמו שפותחים סוגיה לימודית. בוא שפותחים סוגיה לימודית, יש צדדים. אני חושב שזה מה שהשאלה הייתה. כן, אפשר גם באופי אחר שמתאים ללימוד אמונה, זה לאו דווקא לא חייב משנה, לראות באותה לא צורה. לא משנה, בסדר, בסדר, כן. אבל אתה אמרת להרחיב, יש שיטות שונות ודברים כאלו. ופה אני לא חונכתי ככה, ואני מנסה לא להעביר את זה. מנסה לא להעביר. כי עוד פעם, אמונה, הנקודה של אמונה, זה לא שאלה של ויכוח שכלי. אמונה צריכה לבנות מסגרת. מסגרת של כל החיים. ומסגרת של כל החיים זה שאלה מעין בייס מדרש. יש בייס מדרש. יש בייס מדרש של הרמב"ן, או של הרמח"ל. ושל נגיד של הגאון, יש בייס מדרש של החסידים, יש בייס מדרש של הרמב״ם, רק אני מבטיח לך שאתה לא מבין את המוהר הנבוכים, זה אני נותן לך מיליון דולר על המקום, אתה לא מבין, אתה לא מבין שם, אני מבטיח לך, אבל זה בייס מדרש אחר, זה בייס מדרש שונה. זה בלתי ניתן להוכחה. מה? השאלה אם הוא מבין את הרמב״ם או לא, אני גם חושב שהוא לא מבין את הרמב״ם, אבל זה לא נותן להוכחה בשום דרך. כן, אבל... המיליון דולר הבטוחים. כן, אבל שאלה זה שאלה מעין בייס מדרש. זה כמו שאמרתי, מגיעים הביתה. כשאני מגיע הביתה, אני לא מגיע ואומר, או תמונה, או מיטה, או שולחן, וואו, מטבח. אני לא ככה. יש הרגשה של אווירה. זה בית. אמונה זה להגיע למקום ששם אני יכול להזדהות. אתה עם 100 שיטות מונע לבן אדם מלהזדהות. אתה מרחיב לו את השכל, אבל בדרך החרבת לו את האפשרות להזדהות. וממילא ההרחבה... אז מה עדיף? שידע כמה שפחות? מה? מה עדיף? שידע כמה שפחות? לא. אתה יודע את כל המרחב. אבל אתה אומר להודיע את כל המרחב לפי בייס מדרש. אני גדלתי, נגיד, אני גדלתי בייס מדרש ליטאי. אין לי בעצם שום עניין להתעניין מה אומרים אצל חסידים. זה לא מוסיף לי בעבודת השם שלי, כי עבודת השם שלי כובשת את כל הצדדים ואת כל הפרטים בצורה כזאת שאני יש לי בייס מדרש. זה דבר שהוא לא אינטליגנט. זה לא אינטליגנט ללכת למישהו אחר להתעניין. אתם חושבים, זה הבעיה שלכם. אתם חושבים שזה אינטליגנט להתעניין מכל הצדדים. אני אינטליגנט יותר, יודע מה חסידים אומרים, יודע את זה. זה לא אינטליגנט. מה? אתה לא חושב שהרוחב דעת הזה של להכיר עוד דרכים ועוד כיוונים של עבודת השם, זה מקדם את האדם?
מה, אתה באמת היית מעדיף לא להכיר בסמרדר של החסידות? גם בהלוכה למייסס עדיף לא לדעת את ביס שמאי, רק את ביס הלל? לא, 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 זה שאלה של... לא, זה שאלה של ביס מדרש. אתה שייך לביס מדרש מסוים. זה לא שני בתי... עיקר השאלה הייתה להרחיב את הסוגיה, זה לא דווקא שתי שיטות, אבל השאלה הייתה שלא מרחיב... אני נוכחתי לדעת שאנשים לא יודעים לקרוא, זה סתם ככה, נוכחתי לדעת, הם לא יודעים לקרוא לא רמב"ן, סוף פרשס בוי, והם לא יודעים לא רמב"ן בברישיס, אני מוסר שיעור על זה, אני גיליתי שאנשים לא יודעים לקרוא. אז מילא, אם אנשים שלא יודעים לקרוא, אני לא מדבר, כן, אם אתה יודע לקרוא, אתה יכול להוציא כל מיני דברים מהביס מדרש שלך, וזה כובש את כל העולם שלך. הרב חושב שכל ביס מדרש סוגר הכל ונותן מענה לכל נקודה שאני מחפס או צריך? יש הרבה פעמים אדם חסר משהו ולכן הוא עולה ויכול להתקיע שלך שלא נותנים. לדוגמה, אצל הליטאים לא נותנים מספיק ריגושים כמו את בחזי, לדוגמה. כן, אני יודע שאצל ליטאים למשל לא מדברים על רגש, אבל זה בא בגלל שלא לומדים. אור ישראל, למדת? למדת אלתר מקלן? למדת רבי רוחם? למדת? לא! ואתה מדבר על ביס מדרש של ליטאים! שקרן! הרב לכתר, אני מבקש למחות, הרב לכתר, הוא לא אשם. הרב לכתר, סליחה שאני... הרב לכתר, הוא לא אשם? הוא לא אשם, הוא שייך לביס מדרש, הוא שייך לביס מדרש כזה, שבו לא לומדים. לא לומדים אור ישראל. אז כבר מדברים ואומרים, ביס מדרש של ליטאים לא נותן תשובה. למה? כי לא לומדים. הרב מנה שלושה בתי מדרש של ליטאים, הוא לא יכול להיות בשלושתם, הוא צריך להיות באחד מהם. זה המשך. אז מי קובע איזה ביס מדרש שהוא חדש ואיזה ביס מדרש שהוא המשך? כולם אותו ביס מדרש ממאי מדר סיני, כולם המשך. ממילא הם לומדים בכל בתי המדרש. כולם המשך של אותו ביס מדרש. אני הייתי מצליח, אמת, הרב רוזנבלום, אני חושב שיש דבר אחד. יש פה כמה הערות שאני רוצה להעיר. קודם כל, אני... יש פה כמה הערות. תשאיר את זה ככה. אתה משאיר אותי, אתה מבין. אני... אני מציע... אני מציע... רבותיי, אפשר לבקש... קודם כל אני רוצה להעיר הערה, הרב לכתר צודק לחלוטין, צודק לחלוטין בהערה הזו, אבל אני לא חושב שהטענה מופנית על הבחור היקר הזה שאני לא יודע את שמו. אני חושב שזו עובדה, זו עובדה שאין להטיל בספק שמה שנקרא היום בספדר שליטאי פירושו שלא לומדים לא אור ישראל ולא סבא מקלם ולא גוען ולא נפש החיים ולא שום דבר לא. זו עובדה שאין לי להתווכח איתה, שהבחור הזה לא אשם. הוא גדל, אני גדלתי באותו בספדר שהוא גדל, לא באותו בספדר פיזי, אבל במקומות שאני גדלתי היו אנשים קצת אחרים, היה הרב נפתולי קפלן שהשם ישלח לו רפואה שלמה, והוא לימד אותנו, פתח לנו את העיניים, אבל חוץ מזה, בדרך כלל במקומות... שומע? אבל אם הרב לא יותר דיבר על ללמוד סבא מכלם וכולי, אני לא יודע איזה... עכשיו, יש פה ויכוח, אני אמרתי קודם. יש בין רבותינו שלימדונו תורה, שכולם רבותינו, מה שנקרא בישיבות שלנו, היו שתי זרמים. אם אני פותח עלי שור, הרב וולבה ממליץ, בעלי שור, ממליץ לכל תמיד חוכם, כל אברך תמיד חכם, לדעת רמב"ן על התורה בעיון, לדעת ידיעה רחבה בספר דאס טוונס, הוא דורש מאנשים לדעת ידיעה רחבה מאוד. אני מסכים, וזו דערה נוספת, שהרב לכתר צודק, שמן הראוי שמחנך לא רק יציג, כמו שרגילים בלימוד להציג, דעות שונות, אלא ינסה להראות לתלמידים שלו איזושהי דרך של לשם אנחנו שייכים. כיוון שמדובר לא על שאלות תיאורטיות או אפילו שאלות מעשיות שאפשר להחמיר או להגיד לוייסה הלוכה ככה, אלא באמת שאלה של הזדהות, צריך לראות שהלימוד הרחב לא יהיה, אולי
איזו סתירה, אני לא יודע להגיד באופן ברור. הלימוד יוביל את האנשים לתחושת הזדהות, לתחושת הכרה, לתחושה של, של, של לבוא הביתה. זה, אני מאוד מאוד מזדהה עם הדבר הזה. האם זה אומר שצריך להגיע למשפט הזה שלא מעניין אותי מה כתוב בספרי החסידים? הרב וולבה לא חי ככה. הרב וולבה לא חי ככה ולא ככה הספרים שלו בנויים, ואני מניח, מרשה לעצמי להניח שהרב לכתר גם לא חי ככה כבן אדם, אבל אני לא יודע, אין לי מקום, אין לי מקום מהימן. הרב וולבה. אפשר להגיד מה שאני מציג לי כבר, יש פה איזושהי הבחנה שצריך לחבוד אם לא נגע בזה, אבל לא מספיק ברור, כשאנחנו מדברים על אמונה, יש את השאלות המהותיות, הקיומיות של אמונה, שזה עיקרי האמונה שלנו, שיש בורא לעולם, שיש קורא משמיים ושיש שכר ועונש, וזה אין ויכוח. זה השאלות המהותיות הקיומיות, שכשבאים בחורים שמציק להם אמונה באמת קיומי, זה השאלות. אם יש בורא, אם יש תוירה, אם יש שכר ועונש. השאלות הפרטיות, בתוכן והשגוכן, זה שאלות בהנהגה כמו בכל מיני דברים. זה לא שאלה קיומית. אני יהודי מאמין. ממש לא מסכים. השאלה היא מה כוונת התורה, מה הייתה תכלית התורה? האם תכלית התורה היא שאלה שנוגעת לכל יום החיים? היא לא שאלה קיומית, האם אני נמצא בתוך היהודים שהם נאמנים להשם, או בתוך היהודים שלא נאמנים להשם? אני מוכן רק לקבל... שאלה כיצד אני מתנהל בחיים? היא שאלה מספר 2. כמו הרבה שאלה? היא שאלה מספר 2, היא שאלה קריטית. מספר 2 זה מאוד מהותי, כי פה אני חי עומד, ופה אני האם חי בדרך כזאת או בדרך כזאת. אם אני אחיה לפי המויר הנבוכים או לפי הרמב"ן, אני אחיה בשתי הדרכים. ויש בסמדרש כזה ובסמדרש כזה. לדעתי זו הבחנה מהותית בשאלות האמונה. מה המשמעות של זה? האם אתה מתכוון לומר שההכרעה הזו של המשדברור הגיעה ברוח הקודש? או לאיזה מובן אתה מתכוון? זה לא שאלה קיומית. היא שאלה... לא קיומית בחיים. לא, היא לא שאלה קיומית. אני יכול לחיות 120 שנה בלי להכריע. בדרך כלל... בדרך כלל... אבל אני לא יכול לחיות בלי לדעת ש... אני מסכים, אף אחד לא מתווכח על זה. כן, אבל אני חושב... אתה צודק בהבחנה שלך. זה מה שאני חושב. אני אתן לך משל על השאלה שלך. לא, בסדר, משל על השאלה שלך. רבים האנשים, גם פה בחדר, שהם לא מודעים מספיק שהבורא עולם לא רק מקור לשכר ועונש, אלא הבורא עולם מעוניין בהם מצידו, כי יש לו תוכנית איתם. הם לא מודעים לזה. וזהו שאלה קיומית. זו שאלה שאתה יכול להתפלל, זו שאלה שאתה יכול לקיים מצוות, זו שאלה שאתה יכול לנהל משפחה עם זה, זו שאלה שהבורא עולם מעוניין בך. אני נוכחתי לדעת... אני נוכחתי לדעת... אין מה להעמיק בה? לא, אמרתי שכשאתה עברת משאלה א' לשאלה ב', אתה עברת לנושא אחר. כולם נקראים בתוך אמונה, אבל אתם חסרה פה הבחנה. בשאלות המהותיות האלה, בכלל מה שהרב אומר, שבורא עולם אוהב אותי ורוצה אותי, אין ויכוח בשום בסמדרש. יש אולי פה אנשים שלא יודעים את זה. אבל הדברים המהותיים, הקיומיים, אין שום ויכוח לאף אחד. מה אתה רוצה? הוא עבר לשאלה בלי לעשות הבחנה מאוד ברורה וחשובה בין הדברים. ולמד אמונה, יש לדבר על האמונה הקיומית שהרבה מגיעים עם זה במקום קיומי, האם אני פה או לא פה, ויש לפתוח את הנושאים שלב ב' של אמונה. מה זה השגוכן, מה זה ביטוחן, מה עושים? צריך ללמוד את זה, אבל זה כבר לא קיומי, ושם יש מחלוקות. אם אתה רוצה לקחת בן אדם ואתה אומר לו, יש תחייה סבייסים. אין בישראל, אחרי שהדבר הזה יתברר במשנה וברמב״ם, אין בישראל, מה שנקרא, ביהדות האורתודוקסית, אין מי שמבטר על תחייה סמייסים. עכשיו, כשאתה רוצה שאנשים יהיו בעלי אמונה בתחייה סמייסים, נחוץ להם, ככה רמח"ל אומר, שיהיה להם איזושהי תפיסה מה המשמעות של תחייה סמייסים, למה זה טוב. וקשה מאוד להביא את האמונה בדברים היסודיים האלה, אני קודם כל מקבל את ההבחנה שאתה ודאי צודק, אבל כדי להביא את האנשים לאמונה בזה שתירו מן השומיים, אתה צריך להרחיב להם את היריעה קצת, להבין מה המשמעות של זה, מה התוכן של התורה, מה התפקיד של התורה, למרות שזה באמת שעות מספר 2, אבל הן חיוניות גם בגלל ששעות מספר 2 גם חשובה, אבל גם כדי להביא את האנשים לתפיסה... הרב פייבלזון, אני הרב רוזנבלום, נראה שיש לו הרבה מה להגיד. לא הרבה, רק אני כן חושב שצריך להגיב ממש במחילה מכבוד הרב לכתר לעניין העובדה שאדם נמצא בבית מדרש אחד והוא לא יכול, לא אמור, לא יכול להתעניין במה שקורה בבית מדרש אחר. אני מניח שהרב לכתר מתאר את
תמונת העולם שלו כחניך של בית מדרש מסוים, שכנראה גם בית המדרש בעצמו מסרטט את הגבולות שלו וגם את שושלת המסירה שלו. אבל אני חושב שיש רבים שיכולים לומר מחוויה אישית שדווקא הניתוק ודווקא אי השייכות לבית מדרש מסוים, זה בשבילם חוויה דתית, תודעה דתית עמוקה ועשירה יותר, ובלי ספק אי אפשר לומר שזה לא אינטליגנטי לעבור ולדלג בין כל בתי המדרש. אני חושב שזה הפוך, אדם שנחשף לאושר הגדול ולריבוי הגוונים, אז ככל שהוא אינטליגנט יותר הוא מתעניין יותר. זה ברור שיש בתי מדרש שיש להם מסלול עבודה ארוך שנים שאולי גם מחייב מיקוד והתנתקות, אבל אני לא מקבל שזאת תמונת עולם יחידה, כן? צורה יחידה של אדם להיות נטוע בעולם של אמונה. ראית פעם חוסיד שמתעניין בגוון? פעם! אבל רק מספר מסוים. כמה יש קיים? לא, אבל לא בוא נהיה אמיתי. אז מה זה אומר? מה זה אומר? לא, אבל זה לא נכון. אבל אני ראיתי כן אנשים... הוא כעת, הוא כעת גמר עם כל עולם החסיד. כי משכנעים אותם שזה לא... 95%. חוץ מחבד אין כלום. ואישביץ, חוץ מאישביץ אין כלום. אז מה זה אומר? זאת אומרת שכנראה שהיה דבר כזה שיש בייס מדרש, אני לא חידשתי את זה. הוא אמר שזה חידוש אבל לכתר. לא, הוא אומר שזה חידוש אבל לכתר. למה אני חידוש אבל לכתר? הביתה. החידוש הוא הבלעדיות, שזאת התורה היחידה. זה לא היה אצל חסידים. לא, חסידים התעניינו בגוי. הצמח צדק חתך החוצה, בדפוס של הצמח צדק, חתכו החוצה שיש לו קושייה לגוי, והשם לא יראה עיניי. זה חתכו החוצה. כי אסור להזכיר את הגול. זה בצל הצדק, אה? זה בגלל שמי מנתנגנטה באופן עולמי. והה, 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 והה. אני מבין שהחסידים שגזרו את השם יורנה, הם מלמדים אותנו את דרכו של אדם בשערי בית המדרש. הם המופת שלנו ללמוד מהם שאדם אמור להיות בית מדרש. כל המזרח שולה שנים ודאי אני אמרתי שהבלעדיות היא לא נכונה. בוא, עד שאנחנו נראה על בתי מדרש, קודם שיהיו בתי מדרש שילמדו אותנו אמונה. יש פסוק בתורה, יש פסוק בתורה ולא יסוסו אחרי לבבכם. והבעיה שהפסוק הזה מציב לנו זה איך אנחנו יכולים לברר את האמת בנושא אמונה אם יש לנו בעיה לבחון את הצד השני ברצינות. אני מבין שהרב לא יחתר מתקומם על השאלה, רק לא לצעוק עליי, אני מפחד. השאלה שלי נורא פשוטה, כתוב ולא יסוסו אחרי לבבכם. לכאורה הפסוק הזה אומר שאסור לחפש ולבדוק את הצד של אמינות. והשאלה שלי, איך אפשר באמת לבחון שאלות באמונה אם אני לא יכול לבדוק ברצינות, הצד השני, לשקול אותו ברצינות? לא כתוב שאסור לחפש, כתוב שאסור להימשך אחרי אמינות. לחפש זה לא להימשך אחרי אמינות. מה זאת אומרת להימשך? מותר לי ללמוד את זה? אדם שיש לו שאלה, האם אתה חושב שעליו אומר לו להישאר בצורכיון? מה אתה אומר? אני לא אומר שתפתח עכשיו בישיבות שיעורים בנצרות. אני אומר שאדם שבא לברר שאלה, כן? אדם שבא לברר שאלה, לכאורה הוא אמור לשקול גם את הצדדים של הכפירה? ברצינות? אדם פרטי שיש לו שאלה. כדי לברר שאלה ברצינות, צריך לבחון ברצינות את כל הצדדים, לא? מה שהוא אומר, צריך לשם לחלק.
הרב לוכטר, הרב לוכטר. לא, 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 הרב לוכטר. אני רואה שיש לך תשובה שהיא... לא, אין לי תשובה. לאחרים לא יהיה מה להגיד. נו. אני לא חוזר על זה פשוט כי זה נאמר קודם. יש הבדל בין אדם שנמשך אחרי מינות, כן? לא, אדם שנמשך אחרי מינות זה לא אדם ששאלה מציקה לו והוא הולך לברר את פתרונה. נכון שאדם ששאלה מציקה לו והולך לברר את פתרונה, אנחנו לא יכולים להבטיח שהתוצאה שהוא יגיע אליה תהיה התוצאה הרצויה, אנחנו יכולים לקוות. אבל כרגע הוא כבר במצב הלא רצוי שהדבר מסופק אצלו. על עצם הספק הוא כבר אי אפשר לדון אם הוא עובר על איסור או לא, הוא כבר מסופק. השאלה היא עכשיו האם הוא יישאר בספק או יברר ואז אולי יחזור לאמונתו. לא, לא על זה מדבר עליו, לא יססו אחרי לבבכם, אדם, לא אדם מסופק. לאדם שהולך, הוא מביא את עצמו, נמשך אל מינות, הוא מביא את עצמו, אל דברים שמושכים את עיניו. אם הוא ילמד את זה ברצינות. בהקבלה ממש ללא יססו אחרי עיניכם, זה אותו דבר. אדם מביא את עצמו אל הניסיון. אדם שנתון בספק והולך לברר כי הספק מציק לו, זה לא אדם שמביא את עצמו אל הניסיון. אני רוצה קודם כל לענות על ה... על הדברים של הרב רוזנבלום. כתוב ברמב״ם, כתוב ברמב״ם דבר מחודש. במלחמת שבעה עמים, מלחמת שבעה עמים צריכים להרוג אותם. וצריכים להרוג אותם, ואז יש פסוק אחרי שיש מלחמת שבעה עמים, כתוב שאל תגיד היכן עובדוס אלוהים ואיזה כן גם עוני. אז פשט של הפסוק הוא שאל תתעניין איך הם עבדו את העבודה הזרה שלהם, אין הכי עברים, והסיבה למה אתה מתעניין שתעשה גם ככה. זה הלא יססור של רב רוזנבלום. בא הרמב״ם ואומר פשט אחר לגמרי, הוא אומר שאסור להתעניין באיך הם עבדו את אלוהיהם, כי זה מביא לידי זה שבסוף של דבר אתה מאמין בזה. כך הוא אומר. ופה צריכים לתאר נכון. הרגו את כל השבעה עמים, ואני הייתי גם חלק מזה, ובסוף הביאו את האחרון על כיכר השבת, וכל אחד יכבד את הראש הישיבה שלו, הוא עשה ברכה להרוג את האחרון, תלו את האחרון, גמרו את כל השבעה עמים, אין אף נפש חיה שנשאר, שום דבר, ועכשיו יש התעניינות היסטורית בלבד. אין אויב דעברי דזור כאלו, כעת אנחנו גמרנו אותם עם הידיים שלנו, ורוצים בצורה היסטורית להתעניין. איך הם עבדו? למה בירו אלו היה כל כך כועס עליהם שצריכים להרוג את כולם? עשיתי את זה בתמימס, מת המצווה או מת לשמו, מת אלסדין, אבל עכשיו בוא נתעניין מה היה. הרם אומר אל תעשה את זה. כי אם אתה מתעניין, אתה תאמין. כי זה הדקוס של אמונה. זה רמב״ם, זה חידוש. זה הדקוס של אמונה שאם אתה מתעניין אפילו רק על צד ההיסטורי, לא על צד ההתעניינות של אבוידה, על צד ההיסטורי, הדבר הזה מדבק. הדבר הזה יש מדבק. אני אומר בצורה אישית, מה? אני אומר בצורה אישית, אני גדלתי בין, בלוצרן, לוצרן הייתה עיר מאוד דתית, קתולית, ואני גדלתי שם בתיכון. בשבילי עד היום אני לא יכול לקרוא דבר שהוא מריח לי שיש לו משהו דתי שם. אני לא יכול. אני לא יכול את זה, זה דבר שאני צריך להפריש ממני, כי לא, זה דבר שלא טוב לי. עכשיו, זה בנוגע לדבר. אני רק רוצה לשאול. אם הבנתי נכון, בעצם, אז הרב לוכטר, אתם מחמירים יותר מהרב רוזנבלום. כן. הוא אמר שבשביל לברר שאלה, אני יכול... אין מחלוקת. הרב לוכטר הוסיף חידוש נוסף שהרב רוזנבלום לא דיבר עליו, אבל לא היה פה ויכוח. הרב רוזנבלום אמר דבר אחד, אני חושב שאין עליו ויכוח. יבוא בן אדם ויגיד, הרב, קרה מה שקרה, לא משנה מאיפה, אם זה בגלל שהנשמה שלי פגומה, או בגלל שנחשפתי לדברים, כרגע אני במצב של ספק. מה נגזר עליי לעשות? האם נגזר עליי להשאיר את הספק בלב ולהמשיך לחיות בכפייה, או לטפל בספק באיזושהי דרך שהיא? אני חושב שהרב לוכטר יסכים, הוא כבר יסכים קודם. ודאי. אז זה מה שהרב רוזנבלום אמר. עכשיו, הרמב״ם מדבר לשני השיטות, וגם לדעתי מדבר במקרה שאין אופציה קיים. הרב פייבלזון, אתם עשיתם עכשיו. טוב, הרב לוכטר יסיים ואז נשמע. לא, אני יכול לברר ספק, ודאי שאני צריך לברר ספק, זה דיברנו בהתחלה. אבל השאלה לברר ספק ולהיכנס לתוך הדעה שהיא נחשבת כפרנית,
זה השאלה. אם הספק נמצא שם, אם... רק שנייה, רק שנייה. אני רוצה לשאול. עכשיו תן לי רק לגמור את המשפט. אני רוצה לשאול. אני חוקר ביולוגיה, ואני רוצה להבין אדם. אני רוצה להבין אדם. ועכשיו אני חוקר, ואני מאוד אינטליגנט, ואני עושה רשימה על תכונות של כלב, על כל התכונות של כלב, ואני מבין בעומק שהאדם הוא לא כלב. האם זה מוסיף לי בהבנה של אדם, שאדם הוא לא כלב? אני יודע את כל התכונות של הכלב, כולם, מהתחלת הסוף. אם זאת הייתה שאלת המחקר שלך, זה ודאי מוסיף לך. אני, באמונה שלי, בגלל שזה הכל תלוי מה שאמרתי קודם, זה כמו להגיע הביתה, אני צריך לחזק את האדם ולחקור אדם. אף אחד שרוצה לדעת פיזיולוגיה של אדם, מתעסק בפיזיולוגיה של עכבר, אלא בפיזיולוגיה של אדם. אני רוצה לחזק אדם. יש לי ספק, חסר לי רגל. נכון, אבל לא, אני לא הולך לברר דבר מחוץ למציאס. אבל אני אספר, הרב רכטר, מעשה שהיה באדם, שאדם מפורסם פה בארץ ישראל, שבשנות המלחמה האמא שלו שמה אותו אצל נוצרים, והוא גדל וקיבל במשך כמה שנים חינוך נוצרי. אחרי המלחמה הוא היה צריך לקבל החלטה אם לעזוב את האדם מההורים שלו, אבל היה צריך לקבל החלטה אם לעזוב את הדת שבה הוא התחנך 5 שנים או לא. מה תגיד לו, אל תפתח, אל תסתכל, אל תבחן את הנצרות כאופציה? הוא נמצא במקום שהוא לא ידע להחליט, האם לשמוע לך, לשמוע לנו, לא לפתוח את הנצרות? זה מקום חינוכי שלו. אז הוא צריך, הבן אדם הזה צריך לבדוק, ובזה, זה הכל. אם בן אדם מסופק בשאלה האם יש תורה מן השמיים או לא, איך אתה תגיד לו מה לעשות בדבר ראשון? לפעמים אתה יכול להגיד, אתה לא יודע? הוא נמצא באמצע, הוא לא יודע. הוא לא יודע, קומר אומר לו לפתוח שם את השמק בקור. הבנתי, זה מה שהרב רוזנבלום אמר, שעד כמה שבן אדם נמצא בהתלבטות, בכל מקום שההתלבטות מגיעה, כאשר בן אדם לא נמצא בהתלבטות, ומאיזה סיבה שהיא, או סקרנות סתם, או סקרנות היסטורית, הוא רוצה לבחון על דעות של כפירה, אז הרמב״ם אוסר עליו לפתוח, והוסיף הרב לכתר, גם אם האופציה לא כל כך קיימת, זה נראה שאין חשש, עדיין יש חשש. השאלה אם יעזור לי לברר את היהדות שלי על איך שנסתכל בנצרות. זו הייתה השאלה. הבנתי, בזה... השאלה היא שלפעמים כן. עוד פעם, רק אם אדם מתלבט, רק אם אדם נמצא... מתלבט של מה? הוא נמצא במצב של ספק, האם תורה מן השמיים או לא, או האם הנצרות היא אמת או לא. אז יגידו לו לפתוח את הנצרות? אני אגיד לו, אתה צריך ללבט, איך להגיד? הוא יבוא אליי, ואני אגיד לו ללבט, לצורך העניין. יש שאלה, יש מצב, למשל, הדוגמה הבולטת לזה זה נצרות. נצרות היא דת קיימת בעולם, יש מיליונים של אנשים שמאמינים בדת הזאת. רבותיי, הרמקול פשוט לא עוזר, אתם מדברים יותר בקול. אם הרמקול לא עוזר... אולי אז יקשיבו. אני רוצה להציע הצעה, זה חידוש גדול לדיני, אני לא בטוח שאני צודק, אבל אני רוצה להציע את זה בפני הציבור, תשאלו כל אחד ישאל את רבותיו. כאשר, אם מדובר על אדם שלצורך היה נצרות, נצרות זה דת עם ספרים משלה, ורעיונות משלה, אני עקרונית יכול לחיות כל חיי בלי לדעת מה הנוצרים אומרים. אבל אם אני לוקח דבר אחר, יש עיקרון שכתוב בתורה במפורש, בתורה, אז מבחינת זה גם הרמב״ם הוא תורה, כתוב בהלכה שתורה מן השמיים. או למשל שיש השגחה פרטית. ואני רוצה לברר את כל החלקים של היסוד הזה, מה המשמעות שלו. או כתוב שיש השגחה פרטית, ואני רוצה לשאול, לא לעסוק באיזושהי ידיעה של כפירה, אלא לשאול, עד איכן מגיעה השגחה פרטית? האם השגחה פרטית אומרת שלצורך חיי יש סיבה כלשהי למה הכוסות נמצאים בזווית כזו ולא בזווית כזו? או כל מיני שאלות אחרות שיכולות לעלות. כל זה לא שייך לבלות הטורו בכלל. בלות הטורו זה פירושו להיכנס לדעות פסולות שאין לנו בהם צורך. אין לנו בהם צורך, אלא אם כן בן אדם, כמו שרב רוזנבלום אמר, אלא אם כן בן אדם מתחבד בשאלה הזאת והוא כבר בתוך הבעיה. אבל אם בן אדם רוצה להשלים, כמו שהרמח"ל עושה בכל ספר דעת תבונות, או כמו שהנביאים עושים, והם מביאים את השאלה של צדיק ורע לו, מעולם לא אמר אף אחד שאסור לעסוק בשאלה הזאת כי לא תטור אחרי לבבכם. כי השאלה היא מהו המשפט שהקדוש ברוך הוא נוהג, דורש בירור של השאלות האלה. זה עצם ההגדרה של, זה העיקר בדת. אבל עכשיו... בירור, בירור כזה מכריח גם לבדוק דעות שהם מנוגדות. הנה, התורה עצמה הביאה לנו, בכתבי הקודש יש ספר שמכיל דעות שונות בעניין הזה, הרמב״ם, דעות שונות, ספר איוב, הרמב״ם למשל שם בחלק מהם דברים שהם ממש כפירה בתור פרשנות.
הם ממש כפירה, ומי שקורא את הפסוקים האלה מקיים מצוות תלמוד תורה. איך זה מסתדר עם מה שהרב לויכטר אמר מהרמב״ם? אני חושב, לכן אני מציע שיש הבדל בין דעות אחרות, שמי זקיק אותך לשמוע שהנוצרים מאמינים באמונות אחרות? אל תשמע, אתה לא צריך להכניס את זה לראש שלך. אם אתה לא באמת, אם אתה לא נמצא בספק, סתם להרחיב את האינטליגנציה, מה שנקרא, אין לזה הצדקה, אין לזה... עוד אחד, אין מה... אני לא... אתה שואל... זה מה שאני אומר, לכן אני אומר, איפה שהדבר בעצמו, עכשיו אומר מישהו מספר, יש מישהו שמאמין בעוד אליל, אתה, יש לך צד שהוא צודק? כל השאלות שיש לי, יש לך צודק. לכן אני מחלק, אני רוצה לחלק בין הגדרות של אמונה והמבנים שלהם, לבין אמונות זרות. לפני כמה שנים כתבתי איזה מאמר קצר, שהראה איך ממצא ארכיאולוגי מסוים מסייע לנו לפרש את התורה. במקרה זה היה חוקי חמורבי, מי שמכיר. ובמאמר הזה תיארתי השתלשלות היסטורית, שכשמצאו את זה, אז בהתחלה השלב הראשון היה שאמרו שזה דומה לחוקי התורה. אחרי זה באו חוקרים ואמרו שהתורה הועתקה משם. אחרי זה באו ואמרו שיש הבדלים. והיום נמצאים במקום שמבינים שההבדלים בעצם מסייעים לנו להבין יותר טוב במה המשפטים של התורה בעצם שונים ממשפטי הימים שהיו באותה תקופה. ולאחרונה כמה אנשים התקיפו אותי על המאמר הזה. איך הזכרת שיש דעה או שהייתה דעה אי פעם שתורה לא משמיים? ולפי כל מה שאמרתם אז בעצם כל מי שהתקיף אותי צדק. אם אני צודק אז לא. אני אומר את זה, אם אני צודק אז לא. אז לא הבנתי. אני אמרתי שיש הבדל גדול בין רעיונות או מחשבות שאין בהם צורך. שאין בהם צורך. זאת אומרת, אף אדם לא יזכיר אותך לשמוע אם אשור משתחווים לאיזשהו פסל, או הנוצרים מאמינים באיזשהו תיאוריה כזו וכזו ביחס לאדם מסוים שחי בתקופה הזו. אין לך צורך פנימי, אתה לא נמצא מעורב בשאלה הזאת. ולהסתכל בשביל הסקרנות, למה לא זו שאלה טובה? אני לא בא לענות לך, אתה שואל שאלה טובה, שאלה טובה. אני חי בתוך המסגרת שהרמב״ם סידר אותה, אין לי את הבחירה. שואל אותי מה אני הייתי אומר, זה עוד נידון. אבל ההלכה שהרמב״ם פסק אותה, אומרת ככה. עכשיו, מה כתוב בהלכה? בהלכה כתוב שאדם שקורא ספרי מינים בלי סיבה, הוא בעצם... או, זאת השאלה מה נקרא סיבה. סיבה אחת ברורה לנו לחלוטין, שכתוב ברמב״ם למפורש, זו הלכה פשוטה, שאדם הוא מורה הרואה לרבים וכו'. אבל עוד סיבה היא פשוטה, אפילו שהיא לא כתובה ברמב״ם, זה מה שהרב רוזנבלום אמר. אם אדם נמצא בצרה, הוא צריך להושיע את עצמו. עכשיו השאלה היא, האם נכון שאדם יסתקרן, סתם בשביל להרחיב את העירייה, בשביל לדון, בשביל זה, כשאין בזה צורך, אומר לך הרמב״ם שלא. אם אתה מסופק בשאלה, עוד פעם, אתה צודק. שומע, אני שואל אותך שאלה, יש לך צד שהם צודקים? אני לא בדקתי, לא מכיר בכלל. יש מיליוני אנשים שמייצגים איזושהי עמדה, ואני כאילו, ברור לי שלא, כאילו, למה? למה אתה חושב שהם תדעק אותם, תדע אם הם צודקים? אני לא ממש יודע לענות. אבל מה אני כן יודע לענות? אני כן יודע לענות שגם הרמב״ם לא דיבר על הסיטואציה שלנו. כאשר בא בן אדם ואומר שתורה מן השמיים, והוא רוצה להבין מה המשמעות של הדברים, לצורך העניין, הוא שואל, דומה למה שעשה גם הרמב״ם במורה, גם הרמח"ל בדאסטרונס, וגם הרמב״ן בהרבה מאוד מקומות, הוא בא לדון מהי המשמעות המלאה של מה שכתוב בתורה, ולצורך זה הוא בוחן הרבה מאוד אפשרויות, הרבה מאוד דברים. אני רוצה לחדש שזה לא נכלל בבנות הטורו בכלל. אני בסדר, לא פתרתי, אם פתרתי לך עשירית מהבעיות שלך, גם עשיתי, גם תהיה חייב לי תודה. אז בסדר, אתה עכשיו שואל שאלה נוספת. הרב רוזנבלום. בעצם חלק מהשאלה הזאת, שאלה הלכתית טהורה, וצריך לשאול את זה מורה הוראה. לא יססו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם זה לאו, מצוות לא תעשה מן התורה. שהיו לוקים עליה, לולי שהיא לאו שאין בו מייסר, ולכן לא לוקים. אז צריך להגדיר את הגדרים, את הגבולות. לא יעלה על הדעת, לא יעלה על הדעת שתשאל רב שבחיים שלו לא למד אסטמונס ולא ידע במה הרמח"ל הרשה לעצמו להסתפק או לא, בגלל שהשאלה היא שאלה הלכתית, אז לכן הרב הזה יענה על זה? לא מסכים. יכול להיות שהוא לא בקיא בהלכות המצווה הזאת, אבל זאת שאלה הלכתית. אז אם כן, אנחנו הרבנים לשאלות האלה, להלכות האלה. אני לא מורה הוראה. לא, זה לא תלוי ביתר הוראה כללי.
עכשיו יש, חוץ מזה שהדוגמה שהבאת מהמאמר שמזכיר דעות כוזבות, יש חוץ מהלב הזה יש עוד לב, זה שלב של אל תפנו אל אלילים, כן, מה שהרב לכתי מזכיר. אני חושב, לא, כן, להלכה ולא היא למעשה, אני חושב ש... אני חושב, לא הלכה למעשה, אבל נראה לי פשוט שהלב שלו יססו רחי לבבכם שונה באופן מהותי מהלב של אל תפנו אל אלילים, שלא יססור הוא בא ומתאר תנועה נפשית, שהאדם מניח עצמו ביד ליבו או ביד עיניו. הוא נותן לעיניו או ליבו להוליך אותו. וכך הוא נגרר או לדברי, או למראות אסורים, או למחשבות אסורות, כן? או לדברי כפירה. מתוך שהוא בעצם כיפשוטו, לא יססור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, הוא הולך אחרי ליבו ועיניו. עד כמה שהתנועה הנפשית שמביאה אותו, לעסוק בדברים, בדברי דברים שאינם נכונים, או אפילו דברי כפירה. כמה שהתנועה היא לא תנועה של הליכה אחר העיניים והלב, אז יכול להיות שזה נכלל באיסור של אל תפנו אל אלילים, שצריכה להיות סיבה מה פתאום אדם קורא בספרי אבוי דזורת. אבל עד כמה, אבל מהלב שלו יססו אחרי לבבכם, זה לא נוגע. פה אין, את הלב הזה אין. צריך לדון על זה במישור של אל תפנו אל אלילים. וממילא, מכאן חוזר לתחילת הדברים. אני חושב שזאת הייתה במחילה, ברשותך, זאת הייתה טעות להביא בהקשר הדיון של אדם שמברר לעצמו את אמונתו, זאת הייתה טעות להביא בהקשר הזה את הפסוק של ולא יססורו. כי זה בדיוק התנועה הנפשית ההפוכה. זה לא אדם שהולך אחרי ליבו, אלא אדם שמוביל את ליבו אל האמונה. זה בדיוק הפוך, כן? עד כמה שהייתה מצססה מקבילה, ואולי זה מצססה של אמונה. הרמב״ם כותב ש... אברהם אבינו בן 3 התחיל לחפש, ובן 40 מכיר את בוראו. והרייבד מביא על אתר מדרש שבן 3 הכיר את בוראו, ודרשו עקב אשר היה אברהם, אשר שמע אברהם בקולי. עקב בגימטריה יוצא 172. 172 זה מניין שנותיו של אברהם אבינו בלי פחות 3 שנים. אז יכול להיות שגם הרמב״ם יקבל את הסימן הזה. רק שהרמב״ם יגיד גם אותם 47 שנה. שאברהם אבינו התחיל לחפש מגיל 3, שחיפש וחיפש וחיפש, עד גיל 40 שהוא מצא. זה גם שנים של עבודת השם, שהרי המצווה הראשונה שהייתה מוטלת עליו היא מצוות האמונה, והוא חיזר אחר מצוות האמונה במשך 47 שנה, כמו אדם שהיה צריך לבנות מעקה ולא מצא מעקה רק אחרי 47 שנה. הוא היה צריך לקיים את מצוות האמונה, והוא מצא את אמונתו בתהליך שלקח 47 שנה. לא ייתכן שהתהליך והמצב הנפשי הזה יבואו לדיון תחת המסגרת שלו לססו אחרי לבבכם בזמן שזה מצב נפשי הפוך. זה היה יפה מאוד, יפה מאוד. אבל אני רוצה רק להראות לכם מה שקורה, מה שקורה פה אצלנו. היה פה דיון של תרם מן השמיים. זאת אומרת, הזכירו את זה, יש תרם מן השמיים, יש כאלה שחולקים, אומרים תרם כן מן השמיים, לא מן השמיים. זה גוף הנקודה שאני רוצה פה להסביר. בדיון כזה, או בכלל בגישה כזאת לכל הדברים שבאמונה, בעצם מפסידים את העיקר. אני רוצה עכשיו להניח הנחה, אני מניח הנחה, אבל הנחה היא זאת, היא אולי אתם אומרים שזה לא נכון, לא אכפת לי, אבל אני מניח הנחה. אצל אנשים ששואלים תרם מן השמיים או לא תרם מן השמיים, השאלה נקלטת בצורה כזאת, האם המקור שממנו התורה נובעת זה ממוח אנושי, או התורה נובעת מהברואים? זו שאלה של תורה מן השמיים. זה, תסלחו לי שאני אומר לך את זה, זה אפילו לא שטחי. זה כלום. תורה מן השמיים מיינט הברואים, שיש החשבון השמיים, שהם שום, שהם מעבר לכל מושג אנוש. כי אני קרוץ מחומר, אני פה. ותורה מן השמיים זה לא שאלה שמאיפה זה בא. מה המקור של המילים האלו? אם זה יצא מרדיו זה, או זה יצא מן השמיים. לא. כי כך... לא, לא. לא. אני רוצה... הוא אומר שהרב לכתי רוצה להוסיף. ודאי שאתם רושם קודם. אנחנו שואלים.
שנייה, חכה, חכה, תן לי לדבר. אני לא אומר בעל השול, אני רק רוצה להראות שבן אדם, שאם באים אליי לשאול, אם תורה מן השמיים, אני, וגם, אני חושב שגם הרמב״ם, הוא לא מתייחס לזה, האם המקור הוא בא מטלפון רחוק או טלפון קרוב. שהרמב״ם רוצה להביא תורה מן השמיים, הוא אומר, בכל דרוכך דואיו, זה משפט קצר כזה, שכולל כל כך הרבה חוכמה, שלא ייתכן שהדבר הזה הוא לא בא מן השמיים. כן, הרמב״ם, בפירוש המשנייס, הוא אומר, תורה מן השמיים זה לא שאלה של כתובת. זה שאלה שיש פה תוכן... כן, זה לא רק שאלה של כתובת, אלא זה שאלה של תוכן שהוא עובר הרבה מאוד את שכל האדם. זה הרמב״ם. אם אנחנו דנים כעת על שאלה עם תורה מן השמיים ומישהו בא אליי לשאול, אני צריך קודם לברר מה הטרמינולוגיה. אתה שואל אותי, מה עושים נמלים? ואז אני מתחיל לדבר איתך, נמלים מנטוס, אז אני מבין, לא, אתה מרשוש הנמלים על האור שלך. אנחנו מדברים על שתי דברים. אנחנו צריכים קודם כל לברר את המושג. ואני מרגיש פה, בבחורים, שהמושג למשל, פה זה שאלה של אמונה. המושג של תורה מן השמיים הוא מושג לא מבורר בכלל. חושבים כולם, זו שאלה שמאיפה זה בא. אני חולק על זה. ואם אני הייתי עונה למישהו על תורה מן השמיים, זה רק דוגמה. אני לא רוצה עכשיו להגיד כמו שהרב אינבל חושב, אני רוצה להפסיק את הדיון. אני רוצה רק להגיד דוגמה. דוגמה של דיון באמונה. כמה לא יותר צודק. חייבים... לא, הרב לא יותר. אני לטינית, אני לא יודע, אני רק עברית. אבל בעברית אני אומר, מיליון דולר, אני אין לי כל כך הרבה, אבל מה שיש לי. אני בטוח שהאנשים שפה מדברים תורה מן השמיים, זה לא הנושא שבעיקר מטריד אותם. מטריד אותם הנושא שכבודו קורא לו שטחי, ובעיניי הוא לגמרי לא שטחי. נושא מאוד בסיסי וחשוב, וזה מה שאתם קוראים הכתובת, כן. הכתובת הוא נושא חשוב מאוד. אבל אם אתה מגיע לנקודה שאתה מבין שהמילים האלו הם כל כך גדולים שמעבר כל שכל אנושי, נראה הכתובת ממקום אחר. אבל זה לא המסורת של עם ישראל שמזה אנחנו יודעים שהתורה מן השמיים. אני מאוד מצטער. זה ככה. יש לנו מסוירס מאיפה יודעים שתורה מן השמיים. הקדוש ברוך הוא משכנע אותנו בחומש, אומר לנו איך לדעת את זה. חז"ל אומרים, אף אחד זה לא מגיע משם. זה וורט. זה לא המקור, זה לא המסוירס, איך עונים על זה? יש מסוירס מהחומש, מחז"ל. מאיפה יודעים? יודעים ממסוירס, מאידוס, מהמון דברים שכתובים בתורה. לא מזה, לא כזה. גם זה כתוב, עם חוכם ונובון. אבל הרב אוריה, אבל הרב לכתר התכוון להגיד דבר נוסף. הוא הביא את זה כדוגמה. הוא הביא את זה כדוגמה. הנה למשל דוגמה ש... לא, אני לא, לא, הוא מציג את הבעיה שאנשים כן שואלים את השאלה שאתם בעצם מניחים בצד. זאת השאלה שמעסיקה אנשים, מה לעשות? לא, זה לא נכון, הרב. אני אולי מדבר שוויצרית או עברית. אני יודע להסביר אותך. אני לא מבין. אם אני אומר שאם אתה מבאר את העומק של תורה מן השמיים, ממילא, את העומק של רמב״ם, ממילא אתה מגיע לחוויה שזה בא מעבר. זה לא שאלה היסטורית, אלא זה חוויה מעבר. הגעת לאמונה שתורה מן השמיים, לאמונה אישית, אקסיסטנציאלית, קירקגארד וכל הזבל הזה. איך שאתה רוצה, אבל אתה מגיע לאמונה מציאותית אצלך, כי אתה חווה חוויה, חווה, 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 חווה שהתורה מעבר לשכל שלך. מאיפה בא דבר שמעבר לשכל שלך, שחיווית את זה כעת, זה כנראה בא ממקור שהוא מעבר. מה זה מעבר? שמיים. זה הנקודה. ברור, עברית עכשיו. עברית כן, אבל תנכית לא. לא, לא, הרב אוריה, יש פה עוד דינדון נוסף, יש פה עוד דינדון נוסף, אבל אני רוצה לשאול שאלה. תרשו לי לשאול שאלה. הרב אוריה, הרב אוריה. עבד את זה. לא, אני רוצה להביא את זה כדוגמה לשאלה. אני רוצה אבל להציג את הדוגמה לשאלה. דיברנו קודם אם צריך ללבן
סוגיות של אמונה וכמה צריך ללבן אותם או לא. הנה, מגיע כאן יהודי, עומד כאן לפנינו יהודי, שמטיל לתוך הסוגיה של תורה מן השמיים, עוד נקודה נוספת, הרב אוריה אומר שזה וורט. עכשיו אני אשאל שאלה. אני רוצה, ואני חושב שזה, ההבדל בין האם מקבלים את התפיסה של הרב רכטר או לא מקבלים, הוא כולי על מיועדו, שהוא הבדל תאומי מבחינת הבדל אקזיסטנציאלי. בלי להזכיר את קירקגור, כמו שקוראים לו בעברית. עכשיו, אז בהבדל הזה, אם אני אשאיר אותו מהצד ואני אגיד שאני לא מלבן אותו, שתי אפשרויות יקרו. או שמעולם אני לא אחשוף את עצמי לאפשרות שהרב לכטר צודק, או שאני אקבל את מה שהרב לכטר צודק, כי במקרה למדתי בה בסמדה שלו ולא פתחתי את האוזניים לבסמדה שחר. לכן אני חושב שמתחת המושגים של יסודות האמונה מסתתרים הרבה מאוד נקודות שדורשות בירור. אני לא יודע אם לקרוא לזה דווקא שאלות באמונה, אבל בירור הפרטים והכללים של יסודות האמונה, מה נכנס בתוך זה, מה פירוש המילה תורה מן השמיים, מה, איך היחס של תורה מן השמיים לתורה שבעל פה, שדברים על שכר ועונש, מה המשמעות של שכר ועונש, לאן זה בא להוביל, מה הצורך שלו וכולי, כל היסודות האלה, אם אנחנו משאירים אותם בלי בירור, אנחנו משאירים את האמונה דלה וענייה. דלה וענייה, ובאמת מלאה חורים ולא יכולה להתמודד עם, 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 כמעט עם שום, עם שום רוח שנושבת בעולם. ולכן אני חושב שחובה מוטלת עלינו, כל אחד לעצמו, וכל אחד שיש לו השפעה על אנשים אחרים, להרחיב את היריעה וללמוד סוגיות של אמונה באופן רחב, וזה אחד הדברים הנפלאים שהרב אוריה עושה לנו פה בישיבות המשך הזמן מפעם לפעם, ולא רק פה. ומחיאת כפיים זה דבר נכון מאוד. הרב רוזנבלום. תגובה בבקשה. אני לא כל כך הבנתי למה מה שהרב לכטר אמר זה בעצם הסבר אחר של השאלה, כמו יותר בעצם דרך נוספת להגיע לידיעה שתאירו מן השמיים, ולמה העובדה שהרב לכטר חזר כמה פעמים על זה שמדובר בחוויה היא תלויה בזה. האדם יכול להתבונן בדברי התורה ולראות כמה עמקו וכמה פרשה אחת שכל גופי תורה תלויים בה וכל דורך עוד היו וכולי, ולהגיע למסקנה, כן, בידיעה, לא בחוויה. חוויה הוא יחווה מה שהוא רוצה, אבל בידיעה שאם יש דברים כאילו גדולים, אז הם ודאי מן השמיים, מעבר, הם לא משהו אחר. למה זה צריך להיות כרוך בזה שהרב תיאר את האמונה הזאת כחוויה? ואני רציתי לשאול עוד שאלה שנייה, האם כל י' ג' יקרים הם חוויות? או רק העיקר, האם כל י' ג' ליקרים הם חוויות או רק העיקר הזה? כאן הגענו בעצם לשאלה נוספת. האם אנחנו מתייחסים לאמונה כשאלות לוגיות שיש עליהן תשובות ואיזושהי עמדה לוגית שאפשר לנסח אליה שאלות ותשובות, או שבעצם מדובר בחוויות שהאדם חווה אחרי תהליך מסוים שהוא עובר, זה לא עניין של שוט, אס-אמס, כן? אני חושב שהרב לכטר כיוון למקום הזה. אני לא חושב שהמונחים הם לוגיים מצד אחד וחוויה מצד שני. עדיף לא להשתמש לא במילה הזאת בצד אחד. אתה אמרת שהוא הגיע לאיזושהי ידיעה, איזשהו... הוא טוען בתוקף שמדובר בחוויה. הרב לכטר אמר שאדם... שש פעמים, ספרתי. הרב לכטר תיאר את האדם שמגיע לאמונה בתורה מן השמיים כמי שחווה את זה. אני שאלתי האם זה רק העיקר המסוים הזה, או כל י' ג' יקרים. האם אדם מגיע למצב שהוא חווה תחייה סמייסים וחווה ביאס המשיח וחווה שאינו גוף? ואני אוסיף, האם זה, יש עניין שזה יהיה דווקא דרך החוויה? הרב לכטר, בבקשה. אני רוצה קודם כל להסביר למה לי קשה לבסס אמונה על שכל. זה קשה לי. זה בגלל הגמרא בסנהדרין. יש גמרא בסנהדרין שהיא דנה על זה שאם יש גזר דין מובס, ואי אפשר להספיק לעשות את הגזר דין ביום שישי, אז ביום ראשון צריכים עוד פעם לחזור בראש הפרוקים על הגזר דין, כי ליבד אינשי אינשי. ליבד אינשי אינשי, דהיינו, הבן אדם שוכח את הטעם מיום שישי עד יום ראשון. ככה זה הגמרא. עכשיו, ברור שאמונה לא בנויה, נגיד אמונה בנויה על שכל, אבל ודאי אמונה בנויה על שכל שנקרא נראה לי. האמונה לא בנויה על שכל, זה 2 ועוד 2 נותן 4. אני חושב שזה דבר מוסכם, זה דבר שהוכחה בנויה בצורה נראה לי, לא בצורה מדעית. אני חושב אף אחד לא רוצה להביא אמונה בצורה מדעית, אני לא חושב שזה הנושא. אלא מה זה? זה אלא נראה לי בצורה כמו שכל דברים בתורה, כפי מה שהרמב"ן אומר במלחמת, הדבר הוא נראה לי, ככה זה נראה. אז מילא, כתוב
כתוב, אז ביום שישי זה הנראה לי שהוא חייב מיסה בצורה ברורה ביותר. אבל אותו נראה לי עד יום ראשון יכול להשתנות, נכון? ממילא, אבל מדובר שם על השכל הגדול ביותר שהיה אי פעם, כי מדובר בסנהדרין של 71 שיש מהם גם כן נביאים, ומדובר באחריות הכי גדולה שיש, כי אם הורגים בן אדם אי אפשר לחזור בו. אז יש אחריות הכי גדולה של שכל בעולם, ומציאות הכי גדולה של שכל בעולם, מיום שישי עד יום ראשון יכול להשתנות. ברור, זה מה שכתוב בגמרא בסנהדרין. עכשיו, אני רוצה לבסס אמונה שלי. אז בסדר, אני מבסס אמונה שלי על השכל, היום נראה לי ככה, מה מחר? ליבדי אינשי אינשי, מחר אני צריך לחשוב עוד פעם, כי אני לא יודע מהיום למחר, כי דברים האלו אי אפשר לדעת מהיום למחר. כל אחד מבין שאמונה כזאת היא לא אמונה, לא אמונה. אז מילא בשבילי... כן, בשבילי לבסס אמונה, לבסס אמונה, לבסס אמונה על שכל זה ביסוס לא נכון. אני צריך לחשוב, אני צריך ללמוד, אבל לבסס את זה על שכל, לבסס אמונה, תן את המילים שלי, לבסס אמונה על שכל, אני לא חושב זה נכון, אני לא חושב. אז מה שאני קורא חוויה זה משהו אחר. אני לא אומר חוויה שאני חווה את חי הסמייסים, זה היה נשמע כמו רוצים קצת לעשות לצנות את אבוי דזור, אבוי דזור, אורבן לאיכטר, אני מבין את זה, אז מילא זה לצנות את אבוי דזור, ואת חי הסמייסים, אתה חווית. לא, זה לא השאלה של חוויה, חוויה זה לא זה, אלא זה, חוויה זה הרבה יותר עמוק, זה דבר, אמונה בנוי בלכתחילה עם דבר שאני צריך להזדהות איתו, אני לא יכול רק להבין אותו, אני צריך להזדהות איתו. אם אני לא מגיע לנקודה של הזדהות, והזדהות תמיד, כל מי שיש לו מוח בקודקודוי מבין ששכל בלבד לא בנוי על הזדהות. אני לא מזדהה עם 2 + 2 = 4, אני לא מזדהה עם זה, כי ככה זה, אני לא מזדהה. הזדהות זהו רובד יותר עמוק ממה שהוכחה שכלית, הרבה יותר עמוק. זה הכוונה שלי על חוויה. ומילא, אני אומר בהחלט. רגע, והזדהות כזאת היא לא דבר שמשתנה מתקופה לתקופה, מיום ליום? לא. זאת אומרת, במה זה עדיף על הביסוס השכלי? אני היום מזדהה, יעבור תקופה, אני אזדהה עם משהו הפוך. לא. זה העומק שיש בנפש או אדם שיש לו עוגן. זה העומק של אמונה. זה העומק של אמונה. זה מה שאברהם אבינו גילה, זה דבר שהגיע... תראו, מותר לי להגיד את זה, הרמב״ם, שהוא מדבר על, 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 על אברהם אבינו בהלכות אבוי דזורא, הוא אומר שהוא לא היה לו מורה. רגע. מבקשים שקט, קצת יותר. קצת. אומרים שלא היה לו מורה, ולא מורה דרך, ולא שום דבר, אלא הוא חשב בעצמו. למה הוא אומר את זה? כי הרמב״ם הוא לא רוצה להביא ביוגרפיה קטנה של אברהם אבינו. הרמב״ם רוצה להסביר שהמקור של אמונה זה מעבר לכל מה שהולך בעולם. לא היה שום סמך בעולם, ואפילו אומר, הוא עבד עמהם. אברהם אבינו עבד עמהם, דהיינו, בעולם לא ראית שום זכר לאמונה, כלום של אברהם אבינו. כי הדבר בא מעומק כזה שלא מתגלה בעולם ולא תלוי בעולם. זה מה שכתוב שם ברמב״ם, זה הכוונה. ולזה צריכים להגיע, מה הכלי של זה? אי אפשר להגיע לזה, רק לפני שהוא יוצא. ולזה צריכים גם. זה מעל אותו. אני רוצה להסביר. רגע, אז הרב רוזנבלום שואל שאלה טובה. ואיך אני אזדהה עם תחייה סמייסים? אז אני עושה ככה, אני אומר לך ככה. אבל פה זהו דבר שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני עכשיו אומר לכם דבר שאף אחד לא אמר לכם. כן? אז זה הולך ככה. ידוע בצבא או באיפה שלא יהיה שאסור ללכת בפלוגה מעל לגשר בהליכה קצבית. אסור. למה? כי כל גשר שבעולם יכול ליפול. למה הוא נופל? הוא נופל בגלל שמה שנקרא תהודה. תהודה זה רזוננס. אני פעם ניסיתי את זה, מותר להגיד את זה, אני פעם ניסיתי לעקור
לעקור תמרור עם פרנק. עמדתי מול תמרור ורציתי לעקור אותו. ואז אני דחפתי, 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 וזה לא עזר. ואז אני עשיתי ככה, אמרתי, לא, אני לא צריך לדחוף, אני צריך ליצור תהודה. אז אני דחפתי ועזבתי, ודחפתי ועזבתי, ודחפתי ועזבתי, ואוטוטו התמרור יוצא. אני לא עשיתי את זה עד הסוף, כי זה לא נחמד לעמוד עם פרק ועם תמרור ביד, אבל אני ראיתי, אני יכול בהחלט להוציא תמרור בצורה כזאת. כן, אבל לא, אז בהחלט אני יכול להוציא את זה, בהחלט. תהודה זה מהכוחות הכי גדולים שיש בעולם. בן אדם שרוצה ליצור אמונה, הוא צריך ליצור תהודה. זה צריך להיות דבר שהוא רואה, זה חויזר ונישנה, חויזר ונישנה. זה יכול להיות חויזר ונישנה בתפילה על תחיית המתים, זה יכול להיות חויזר ונישנה בהקורא שלו בתוך ספר, זה צריך להיות חויזר ונישנה. דבר שהוא חויזר ונישנה, תהודה, יוצר הזדהות. ידיעה לא יוצר שום הזדהות, שום דבר לא. תהודה עושה את זה. רק אף אחד לא גילה לכם שיש כוח כזה. מה זאת אומרת? לחזור ולשנן דבר בלי להתעמק בו, בלי להתבונן בו? אני שואל. לא בלי להתעמק. אתה פעם למדת את המסילת ישרים? על כן, אין התועלת של ישראל מהחזורה והסמודה. ואז כולם חושבים, חזורה והסמודה זה brainwash. זה לא יכול להיות, כי המסילת ישרים אומר צריכים לעיין. בעברית, בעברית? brainwash, זה שטיפת מוח. חזורה לא והסמודה כי אתה שוכח. זה שטות. אתה לא שוכח, אתה שוכח כי אתה לא מזדהה עם זה. בגלל זה אתה שוכח. לא בגלל שיש לך אלצהיימר, אתה לא מזדהה עם זה. בא מסילת ישרים ואומר, איך אתה יוצר הזדהות על ידי חזור האולוב והסמודר. עכשיו זה רק דוגמה איך לקרוא ספר. ואיך שאתה קורא ספר, שאתה יודע בעל פה את האקדומה של מסילת ישרים, ואתה קורא חזור האולוב והסמודה, זה נקרא שטיפת מוח. ואחר כך אתה קורא על כן צריכים לעיין, צריכים לעיין. אבל אתה לא חוזר על החזור והסמודה, אתה עדיין לומד את זה כשטיפת מוח. כי המוח שלך לא רוצה להגיד כמה גדול הוא. אבל מה אני בוחר לי? לחפש את ההזדהות. ברור. לקרוא, לקרוא ספר! למה לא קוראים? אבל אם אני בוחר להזדהות, בחרתי. אבל קודם כל תן לזה להיכנס, אה? שפעם יקראו ספר! בשביל ששום יודעים בעל פה, ולא קראו מאומו, שום דבר לא! ואחר כך ויכוח על אמונה, אה? ויכוח על אמונה. ויכוח על אמונה. ולא קראו שום ספר בעולם. תרשו לי לומר את הדברים, אני מאוד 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 מתרשם ממה שהרב ליכטר אומר, מותר לי להוסיף אני חושב, אני רק הייתי מנסח אותם בשפה... לא רוצה לומר בעברית, שלא יישמע שהרב ליכטר לא דיבר בעברית. אבל נקרא לזה בשפה פשוטה יותר. כל יסודות האמונה בהכרח הם לא רק עובדות. זאת אומרת, הם עובדות שיש להם משמעות עצומה לחיים של בן אדם. אין אף אחד, ככה אמור להיות לפחות, אני לא יודע אם אני יודע להסביר על הכל, אבל אף אחד יסודות האמונה לא, מה שנקרא, סתם, שאתה יודע, אינפורמציה, שכך וכך הוא יום היסד. כל הדברים האלה יש להם משמעות עצומה בחיים והם צריכים לבוא לידי ביטוי בכל מיני אופנים בחיים. ולכן התורה ציוותה אותנו בהרבה מאוד מצוות וחז"ל הוסיפו ותקנו תקנון לחזור ולאבד ולשנן ולבטא ממש במילה שהרב ליכטר אמר ליצור תהודה חוזרת ונשנית של יסודות האמונה לא במובן של שינון נטו אלא במובן של לחוות עוד פעם לחוות ולפגוש את הדברים מחדש. אם אנחנו נגיד שתחיל סמייסים, המשמעות שלה, של לגוף של האדם ולפעולות שלו יש משמעות נצחית, שזה כנראה המשמעות של תחיל סמייסים בתור יסוד באמונה אחר, למעין נפקמין למה יהיה עוד לא יודע כמה שנים. אז את הדבר הזה אני צריך לבוא לידי ביטוי מדי פעם, כשאני עושה מעשים, כשאני נפגש עם איזשהו דבר שקשור לעניין, לחזור ולבטא את זה. וחז"ל תקנו הרבה מאוד תפילות והרבה מאוד ברכות והרבה מאוד מצוות
שחלק מהם דאורייתא, זה לא רק תקנות חז"ל, שהמטרה שלהם לחזור ולשנן ולהעיד. התורה רוצה שאדם יעיד על, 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 על בריאה סורילום לפחות כל שבוע יממה שלמה לפרוש ממעשים כדי להעיד על בריאה סורילום. זאת אומרת, זה אומר, אני עוד פעם מתייחס, העולם שאני חי בו הוא לא עולם שנמצא בו סתם, הוא לא עולם שנמצא פה כי הוא נמצא פה, אלא עולם שהוא נמצא כאן בגלל שבורא העולם שם אותו כאן, עם ייעוד, עם מטרה וכו'. כל התובנות האלה הם באמת הדרך לבסס ולחיות אמונה. אין איזה, זה לא מחייב אותי להגיד איפה המקום של השכל בעניין הזה, אני יכול בזה לחלוק על הרב לוכטר ולהגיד שהשכל יכול להיות יותר משמעותי ממה שהוא מציג. אבל זה נכון, והניסיון מעיד על זה, וגם התורה אומרת ככה, פעם אחרי פעם, שזה שאדם הבין את הדבר והגיע להוכחה בו, זה רחוק מלהיות מספיק. צריך לחזור ולהעיד על הדבר הזה יום-יום, ולחוות אותו, ממש במילה הזו, יום-יום. כן, כן, הרמב"ן בפרשת סבוי, שהזכירו אותו כאן קודם, אבל לא רק, התורה עצמה אומרת, לא דעס כי אני השם מקדישכם. זה דבר שצריך להעיד אותו כל שבת ב-24 שעות שלמות. הרב רוזמלום, בבקשה. אני גם רוצה לחלץ משהו אחד מדבריו הנמרצים מאוד של הרב לוכטר. בלי להיכנס לשאלה מי יודע לקרוא ומי לא יודע לקרוא, אבל כן, אני חושב שמכלל הדברים אני לוקח לעצמי הערה מאוד נכונה, שיש איזושהי קלות, לעתים אפילו מביכה, כשמדברים על שאלות באמונה. יושבים בחורים, מלהגים על כל מיני דברים, ומעלים כל מיני סברות, שוכחים שהם אחרי אלפי שנים של אנושות, של חכמים ומלומדים, יהודים ושאינם, שעסקו בסוגיות שהם עסקו בהם וניסחו, יצרו ספרים, יצרו ספרות קלאסית ויצרו ספרות מחקר באין ספור שפות, והם יושבים וזה מציק לו הדבר הזה וזה מציק לו הדבר הזה, וכולם נוקטים את מנהג אותו הגר שעומד על רגל אחת ולא מוכן להוריד את הרגל עד שלא יקבל תשובה. וצריכים לדעת שני דברים. א', גיבוש עמדה אמונית, הן אם מדובר ביסודות ממש, שלושת העיקרים הבסיסיים ביותר, והן אם מדובר בסוגיות שבתוך העיקרים, זה לא תהליך של יום ולא של יומיים, וכנראה גם לא של שנה. זה תהליך ארוך שעוסקים ולומדים, והמשמעות שזה לוקח זמן, זה לא רק שלומדים הרבה חומר, זה שהקצב של המחשבות איטי יותר. חושבים את המחשבות בהילוך איטי. חושבים את המחשבות מתוך התבוננות, ומבינים שלא סוגרים סוגיה, לא היום ולא מחר ולא מחרתיים. צריכה להיות מידה מסוימת של ענווה, ומידה מסוימת של תבונה, לא לחשוב, לצאת מנקודת הנחה, שכל דבר שלא תאמר, כבר אמרו לפניך. אין המשמעות חלילה שלא לעסוק בסוגיה, חס ושלום. אלא המשמעות היא לעסוק בסוגיה מפי ספרים. פשוט ללמוד. מי שיש לו שאלות בענייני השגחה, הוא רוצה לדעת את שיטות הראשונים השונות בהשגחה, שיקח מוירי נבוכים ושיקח רמב"ן, שישב וילמד, זה ייקח לו הרבה זמן עד שהוא יגיע למסקנות, ייקח לו הרבה מאוד זמן, אבל שיבין שזה סוגיות שלומדים לאט. אני, רק שנייה אחת, שנייה במחילה, אני חושב שמי שניגש לשאלות באמונה בקלות ראש, מי שניגש לשאלות האלו בקצב של לדבר בלימוד וסדר א', הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, ואז הוא אומר, רגע, יש לי פה שאלה גדולה, צריך להתחיל לברר. אני חושב שהוא באמת בכלל לא יססור אחרי לבבכם. כי הוא באמת ניגש לכל הנושא בקלות ראש, נגרר אחרי ליבו, שמעודד אותו לשטחיות ולברוח מעיון מעמיק. ואם אדם מבקש ללמוד סוגיה בענייני אמונה, הוא באמת צריך להיכנס לתהליך ארוך מאוד של לימוד. אז זה מה שאני לוקח מדבריו של הרב לוכטר. אני רוצה להרחיב דבר, אבל אני לא יכול לנקוט בשם, אני לא רוצה ללבוש שכפצים. היה בן אדם שאני לא רוצה לנקוט בשמו, והוא אמר
שמתוך דבר שחביב לו ביותר, הוא רוצה להגיד דבר באמונה. הוא רוצה להביא ראיה נגד הספורנו והספורנו נגיד, שהשכוח הפרוטי זה רק על צדיקים. מה הראיה? הראיה היא בנפש החי. זה אחד אמר, אם הייתי אומר את השם, היית נופל מהכיסא. זה ראיה מנפש החיים. הרי נפש החיים אומר שאם הרצון של הברואילו מסתלק לרגע מהעולם, העולם חוזר לאפס. וממילא, הרי יש פה ראיה שיש השכחה פרטית על כל דבר ולא רק על צדיקים. כי הברואילו צריך לתמוך בעולם, וזה אחד אמר מהראש השיבס הכי גדולים שאתם מכירים בכלל את השם שלהם. כשאני שמעתי את זה, יצאו לי קרניים. זאת אומרת, אותו ראש ישיבה מותר לו להגיד על הספורנו שהוא גוי. כי כנראה הספורנו לא מאמין שהעולם תלוי ברצוינו כל הזמן. אבל הוא יש לו ראיה מהנפש החיים. אז אני מעדיף להגיד שהספורנו היה יהודי, ואותו ראש ישיבה גדול לא עסק אף פעם בסוגיה של אמונה ולא מבין כלום מזה. זה אני מעדיף. ארבוזמלום, תענה על השאלה שהוא שאל. הוא שואל, האמונה היום בבתי מדרש שלנו זה איזה מין מקצוע צדדי כמו שהוא מתאר. כן, מדברים על זה פה שם, ואתה מציג את זה כמסע של חיים, צריך להשקיע בו שנים של מחשבה ושל התבוננות. והוא שואל, איפה יש לנו את זה? איך עושים את זה? אני לא אומר שצריך להשקיע בזה. אני חושב שיש אנשים שמוסקים בזה ויש אנשים שלא. אני לא חושב שכל אדם ואדם צריך לברר לעצמו את כל סוגיות האמונה בבירור עמוק עד שתהיה לו דעה. אני חוזר לדברים שנראה לי שאמרתי בהתחלה. אדם יכול להאמין באמונה שלמה שחובתו לעבוד את אלוקיו בשמירת תרי"ג מצוות, חובתו להיות עבד השם על ידי שהוא מקיים את המצוות שניתנו בהר סיני, והוא יהיה יהודי כשר גם אם הוא לא יעמיק באותן שאלות אמונה. אני אפילו מסופק אם זה יחשב שהוא מהדר במצוות האמונה. בספר החינוך כך כתוב, שאם אדם זוכה לברר את הדברים ברור פילוסופי, אז הוא מקיים את המצווה הזאת על דרך המובחר. אבל ספק, ספק גדול, כך אומר החינוך. מה? אני מברר דברים שמטרידים אותי, כל שאלה מטרידה אותי. כן, אבל הוא ביקש כלים. איך עושים את זה? יש אדם ששאלת ההשגחה, כן, שאלת אופי, טיב ההשגחה, שיטות הרישיונים השונות בהשגחה, בשבילו זה אותו דבר כמו שיטות הרישיונים השונות באחריס היומים. זה לא אומר לו כלום. זה לא מעסיק אותו ברמה האישית. מי שזה מעסיק אותו צריך ללמוד. עכשיו לשאלתך. מה אני משגחה אולי, בבורה שיוצא לו. אה? יבלה עוד אחד שיוצא לו. אין לו שום הכבדה, כאילו, האם אני עכשיו כן צריך לקחת את העבודה, או לא צריך את העבודה. מה שיוצא, יוצא. זה לא כאילו שבאמת להתמרח. ספר שעוסק במה? ומה קרה לספרים שהיו פעם? זאת אומרת, בשביל לפתוח מורה נבוכים, לאבן את סוגיות ההשגחה, אתה יודע כמה זה דורש מאדם כדי, אתה יודע יפה מאוד כמה זה דורש מאדם. נכון, אבל זה לא הספר היחיד. להכיר את השפה שלו. אבל יש רמב"ן. אז להכיר את הרמב"ן בשער הגמול, ולקרוא אותו, ולהתמודד איתו, וכולי, הוא צודק יהודי היקר הזה שאני במקרה מכיר אותו היטב. אז שאין לנו ספר נגיש יותר משער הגמול. מאוד מאוד, הקטע הזה הוא קשה מאוד, ואני חושב שצריך להעתיק את התפקיד מהספרים לבני אדם חיים. צריך להיות, למצוא אנשים, אדם שמתחבט בשאלות, אני מסכים שלא כל אחד מתאים לו, אם זה מעלה או חיסרון, נדון במקרה אחר, לא לכל אחד זה מתאים ללבן שאלות. אבל יש אנשים שזקוקים לזה, ויש אולי שאלות שיותר אנשים זקוקים ללבן אותם, ומן הראוי שאנשים שנמצאים בצוותים חינוכיים, אנשים שמחנכים במקומות, יהיו לפחות, יהיו גם כאלה אנשים שמסוגלים להתמודד עם השאלה. שאדם ירגיש, אדם שיש לו שאלה ירגיש שהוא יכול לחזור לנושא הראשון, יכול לבוא ולפתוח את השאלה, לאו דווקא לקבל תשובה לכל שאלה, אפשר לחיות בלי תשובה לחלק מהשאלות, אבל להיות מראה מקום ולפתוח איזה ספרים מתאימים ומתי לפתוח, להגיד לבחור תפתח מורה נבוכים כשהוא
הוא לא יודע לדפדף בספר. בפרט ש... בפרט, כשאני אומר... הוא שאל, אתה אמר, הרב רוזנבלום אמר, שמי שרוצה ילבן את הספרים. אני, הוא טוען שהספרים במובן מסוים לא קיימים. גם, בסדר, זה הבדל סמנטי. כי לפתוח מורה נבוכים, בפרט, אני גדלתי בבית מדרש אחד שתרמתי לשם, ספר מורה נבוכים מתרגום של קפח, וביקשו ממני לקחת את הספר הביתה. לא זרקו אותו לגניזה, אבל ביקשו לקחת אותו, שאני אקח אותו הביתה, כי הם רוצים רק רמב"ם עם תרגום של אבן תיבון. לקרוא מורה נבוכים עם תרגום של רמב"ם אבן תיבון, זה לשבור את השיניים. זה פרנסה לרופא שיניים. אין סיכוי להתמודד עם זה. בסדר, זה כבר דור אחר. אני אחרי שכבר התחתנתי עם המורה נבוכים מהדורת קפח, אני כבר קשה לי לאלה. מה? בסדר. בסדר, זה עוד דור. אני רוצה עוד להוסיף עוד דבר. יש שאלות, ולכן אתה צריך לעשות הפרדה. לא בטוח באמת שכל סוגיות שיטות הראשונים בהשגחה מטרידות מישהו. אבל האם בן אדם יכול לחיות בלי, או, אני בטוח שכן. יש הרבה אנשים שיכולים לחיות בלי תפיסה. אבל האם זה נכון שאדם יחיה בלי שום תפיסה מהי השגחה פרטית? שהשגחה פרטית והשתדלס יהיו שתי נוסחאות שהוא משתמש בהן לפי המצב של חשבון הבנק שלו? או כמה הוא כועס על אשתו וכולי? תקבל איזה גרסה? אני חושב שמן הראוי לפתוח סוגיות ולבין, אני לא אומר דווקא להכיר את כל שיטות הראשונים, מותר לבן אדם שמלמד תורה לבחור שיטה שאותה הוא מלמד, לפי איך שהוא בוחר, מותר לו לבחור את השיטה שהוא מלמד כי ככה רבותיו לימדו אותו, או כי ככה זה יותר נראה לו. מן הראוי להרחיב את היריעה, שאנשים יהיה להם, ליותר ויותר אנשים תהיה תפיסה של מהי המשמעות של המושג אמונה, לא רק מהם יסודות האמונה ומה הראיות לזה, ואיזה קושיות יש על זה. כשאני אומר שהכל לטובה, מה הפירוש הכל לטובה? האם אדם שאני הזדמנתי פעם לבית האבל לנחם תלמיד שאבא שלו נפטר, אחרי קמינה גם מקובל, אחרי שישבתי אצל הגברים, עברתי על יד עזרת אנשים, האמא של התלמיד שלי, האלמנה, היא עלית כמה, זאת אומרת, יצא לי לשוחח איתה בעבר, אני אמרתי, המקום מנחם. אז היא קמה ואומרת לי, יש לנו פה ילד בן 14, גם הוא התייתם לפני כמה ימים, כבר 5 ימים הילד יושב ולא פותח את הפה. שום מילה לא. האם אני מוכן לקחת אותו לשיחה? הילד, הלכתי, נכנסתי לילד לשיחה, ואני אומר, הסיפור הזה הוא דוגמה קיצונית והוא לא כך משקף, כי מדובר על מצב טרגי ומדובר על מצב מיוחד, אבל כדוגמה הזו זה קורה בהרבה מאוד מקומות. הילד הזה אומר, שאלתי אותו, מה קרה? אחרי כמה דקות שניסיתי לדובב אותו, הוא אומר, אני, יש לי בעיה רצינית, אני לא מאמין. זאת אומרת, מה הנושא? הוא אומר, אני בתוך הלב מאוד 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 אכפת לי שאבא שלי מת. ובלוויה עמד רב פלוני ואמר שהכל לטובה. עכשיו, אני לא מתכוון לשאול מהסיפור הזה על מישהו, אף אחד לא אשם בסיטואציה הזו. אבל האם יש לפירוש המילים, מה הפירוש המילים הכל לטובה? למה זה בא לומר? כל כך, לא נכון שאנשים שאמורים לחיות עם הדברים האלה כל החיים שלהם, יהיה מישהו שיסביר להם, ולו שתהיה תפיסה שמתאימה לאחד מהראשונים. אני לא יודע אם צריך ללבן את כל השיטות. זו דוגמה נוספת, תחיית המתים. אי פעם בעתיד הרחוק יהיה דבר כזה שהמתים יקומו לתחייה. נו, באמת. מה אני אעשה עם זה? לא צריך לקום מישהו ולהגיד לי איזושהי משמעות שיש לדבר הזה? שיהיה איזה משמעות, אחרת זה ידיעות חסרות טעם. תחיית המתים, גם זה שאלה. האם תחיית המתים עתידה להיות מיד ביאת המשיח, או בעת שיעלה הרצון מלפניו, כמו שניסח מי שכתב את האני מאמין? אין סיבה. אתה יודע מה? תנוח את הוויכוח הזה. ואם זה מחר, זה לא נמצא באופק של התוכניות שלי. אני אפילו לא מתפלל לתחיית המתים. זו עובדה. זה לא עומד באופק. השאלה היא מצדקת. מעשה שהיה, אני אספר לך סיפור. הייתה אישה אלמנה בגיל צעיר, אישה מפורסמת וחשובה, שהתאלמנה, והיא לא רצתה להתחתן פעם שנייה בגלל תחיית המתים. עד שהיה יהודי שהיא לא הסבירה את הסיבה למה, עד שהיה אדם שנדנד לה, למה את לא רוצה לשמוע שידור? והלכו ולקחו אותה לסטייפלר, והסטייפלר הסביר לה שזה לא נכון. למה הוא הסביר לה שזה לא נכון? היא אמרה, אולי תחיית המתים תהיה מחר. שזה לא נכון לחשב את החישוב הזה בחיים. שוב, אני לא רוצה עכשיו להיכנס. הרב פלוני, בסדר, אז צריך לשבת וללבן את הסוגיה. אבל עוד פעם, אני פחות מפריע לי כל שיטות הראשונים. אני טוען, אמונה חייבת להיות דבר שיש לו איזשהו מרחב של תפיסה. איזושהי משמעות, ואני מנצל את המקום הזה בשביל לקרוא לכולנו, אדם חייב שתהיה לו תפיסה מסוימת, מה הוא מבין, מה המשמעות של זה?
מה לאן הדברים מתחברים? איזה מבנה הם יוצרים בחיים שלו? למה זה רלוונטי? שכר ועונש, מה זה אומר? זה... הרב רכטר. בבקשה. רק, יש פה, גם זה דומה לתר מן השמיים. יש פה בעיה עם השכוח הפרוטיס, מה שמדברים פה. אני רוצה להסביר דבר אחד. מה שנוכחתי לדעת, הבעיות באמונה באמת מתחילים איפה שהרב פייבזון אמר קודם, הבעיות באמונה מתחילות מתי שהחיים לא מסתדרים כפי מה שאני רוצה. ושם השאלה, האם אנחנו מסוגלים, כן, האם אנחנו מסוגלים לפענח מה בורא עולם רוצה מאיתנו. סוגיות של השגחה פרטית זה לא סוגיות בתוך הספר, זה בורא עולם מדבר איתי, הוא שולח לי דבר. הוא שולח לי. והוא שולח לי דבר לא רק בעקבות מה שעשיתי בעבר, אלא הוא שולח לי דבר כי הוא רוצה לחנך אותי לעתיד. וכולנו מסכימים שאי אפשר לחנך בן אדם שלא מבין עם סינית עם המחנך שרק מדבר סינית. אי אפשר לחנך ככה. אם אנחנו מסכימים באמונה, בהשכחה, מה שאמרתי קודם, שהבורא עולם מעוניין בנו, שזה היה כל כך ברור לכולם, אז צריכים להסכים שהבורא עולם רוצה לחנך אותי לקראת העתיד. אבל אם זה נכון, אני צריך לדעת איך לפענח את הדברים של הבורא עולם. מה הוא רוצה ממני? שהוא שובר לי את הרגל חס ושלום, שהוא לוקח לי את הכסף, שהוא מכניס אותי למצב טרגי. מה הוא רוצה ממני? איך אני מפענח את זה? אם אתם שואלים אותי על אמונה, זה השאלה המרכזית של אמונה, שמונח. וזה אתה לא יכול לפתור אם אתה קורא את כל הספרות בעולם. אתה צריך להתרגל או להתחנך ולהבין מה העקרונות שעליהם אותה השכחה מסתובבת. אתה צריך לדעת את זה. ואז אתה יכול לפנח בצורה אישית מה בורא עולם רוצה ממך. זה נקרא אמונה. אמונה זה לא מה שכתוב בספרים. אני יודע את כל... מה? לא, אבל הדבר הזה לפנח, תשאל אנשים. תשאל אנשים בשיבה. תשאל אנשים בדברים כאלו, מה שהוא אמר, הכל לטויבו. כמה שהוא... אני, יש לי חבר שאשתו נפטרה, הוא נשאר עם שני ילדים, הוא ישב שבעה, והיה שם ציבור מאוד חרדי, ואז החבר שלו הגיע אליו, ואמר, אתה יודע, הרב חי ולושנר אומר, זה בעצם לא כואב לך, זה רק כואב לשכינה. אם החבר הזה היה עומד על ידי, אני הייתי נותן את הזה שלי, מוציא לו את כל השיניים ואומר לו, זה לא כואב לך, זה רק כואב לשכינה, מה אני אעשה? אם זה יהדות, אני פורש. אם זה יהדות, אני פורש. אני רוצה לסיים פה בנקודה שבעיניי היא חשובה. ואני נאלץ פה לא להסכים עם שני הרבנים החשובים שדיברו פה לפניי, אבל זה עניין של טעם. אני בטעמי האישי נאלץ לא להסכים. וגם אני מבקש דקה אחת שקט. דיברו פה על הצורה, על הבניין של האמונה, על ידי תעודה או על ידי... מה שהתורה אומרת על העדות התמידית. לטעמי יש בזה משום משהו מלאכותי. יש בזה משום משהו מין מלאכותיות. אני לא חושב שצריך להגיע כל כך רחוק. אני חושב שמדברים פה על שאלות באמונה, כאילו שאלות באמונה זה משהו שיושבים בין הזמנים. אני יש לי כל יום 100 שאלות באמונה. כל מה שבן אדם נפגש, בבוקר אני קם, נגיד יש לי, אין לי מצב רוח, זו שאלה באמונה, יש לי מצב רוח יותר מדי טוב, גם שאלה באמונה. נדיר שאין לי שאלות באמונה בבוקר. אני אחר כך הולך לכולל או לעבודה, גם אני, כל דבר זה, החיים מספקים לנו, אני לא חושב שצריך ליצור את זה מלאכותי. החיים כל הזמן מספקים לנו את הסוגיות, את השאלות. רגע, עכשיו אני מושגח, עכשיו אני אשם, עכשיו אני מרוצה למקום, עכשיו אני, הכל לטובה עם מה שקורה לי, עכשיו... כל הזמן, החיים כל כך מעניינים ולפעמים
נראים מעצבנים ולפעמים נראים ורודים, וזה אמונה, אין לזה שם אחר. איך נקרא לזה? שירה? אבל על מה אנחנו שרים? זה איך לכתוב את השיר, זה אמונה. זה הכל שאלות באמונה, 100 שאלות ביום, ואני לא חושב שאני צריך לחזור 100 פעמים לשים לי שעון מעורר. אפשר, היום ממציאים, יש עכשיו סטארט-אפ, שעון מעורר לאמונה. זה 100 פעמים ביום מצלצל ולעשות לך חזרה תעודה או מדורייסה, האידוס. לא צריך שום שעון, החיים זה השעון. כל, זה לא צריכים הרי מקוימס כדי לפתוח את הסוגיות, כי החיים מביאים לך כל הזמן, פגעתי במישהו, לא פגעתי במישהו, מישהו פגע בי. כל משפט כזה, הוא ישר שולח אותך. לא. לא, אני לא עונה על השאלה מה הכלים ללמוד. זה דיברו פה איזה ספרים ללמוד. אני עונה עכשיו, אחרי שאתה למדת אצל הרבנים האלה כמה שנים את הספרים הנכונים, אבל עכשיו, אני לא חושב שאתה צריך לתכנן לעצמך חזרות על העניין הזה. אשתך היא החזרה הכי טובה, הילדים שלך הם החזרה, הבוס שלך הוא החזרה, העצים, הציפורים, הכביש, העירייה שכחה לתקן. מה? זה השאלות, זה מביא אותך, זה מעורר אותך, אתה צריך להתמודד עם זה. זה רע לי, זה טוב לי, פגעתי במישהו, האגו שלי, לא האגו שלי, זה כל החיים, אני לא חושב שצריך לתכנן פה שום שעון. היה לי כבר סטארט-אפ, אם הרב לא יכתר משכנע אתכם, יש לי סטארט-אפ לשעון. אבל אני לא חושב שצריך את זה. טוב, אחרי דברים מרגשים אלו, נאמר תודה לרבנים, הרב לויכטר והרב רוזנבלום, הרב פייבלזון, שהחכימו אותנו וגרמו לנו להתחזק באמונה, ובפרט תודה לרב אוריה ענבל על כל המשך הזמן וכל מפעליו, ותודה לכם שהקשבתם והשתתפתם. תודה רבה מיוחדת במינה, באמת, לציבור הקדוש, שבאמת נושאים של אמונה מעניינים אותו, והם חשובים לו. ותדעו לכם, אין דבר, לדעתי, אין דבר גדול מזה. אם אנחנו רוצים לראות ניצנים של גאולה, אפשר לראות את זה בהרבה דברים אולי. אני חושב שבעובדה שמגיעים עשרות עשרות אנשים לדון ברצינות, בלי שום קלות ראש. אתה צודק. לא תודה, אלא דברי הערכה. דברי הערכה, תדעו לכם, הדבר הזה הוא בשורה אמיתית שהדורות הקודמים היו עומדים ומסתכלים ולא מאמינים שזה קורה. וגם תודה רבה לרב חנוך רוזנברג שעשה את זה כל כך עם טעם טוב וכל כך יפה, וכבר אמרו, אבל נגיד רולפן, תודה רבה לרב אוריה ענבל.